ערב טוב לכולם. אנחנו ביום שאין בו הרבה סיבות לחייך. אתמול הוציאו את ההריג הזה, ההרוג, את האסיר מרטין גרוסמן, הוציאו אותו להורג, פלורידה, אסיר יהודי, משה גרוסמן, בעברית משה השם שלו. כן, הוא לפני 20 וכמה שנים הרג שוטרת שהוא היה בן 19. גם הוא לא תכנן, זה לא היה רצח מתוכנן. הוא הלך לראות באיזה יער, והבעיה שאנשים טיפשים, אחר כך זה דבר מוליך לדבר. תוך כדי כך שמעו יריות, שלחו משטרה, ולא היה לו רישיון לאקדח, והוא כבר היה על תנאי, פחד עכשיו ללכת לבית סוהר, כי כבר היה לו על תנאי. אז הוא מתחנן אליה שלא תלשין עליו, והיא התעקשה, וככה מתוך כדי ההתלהטות, היכה בה בראש וירה בה, ו... בינתיים החלק הטוב שבסיפור זה שהוא התחיל לחזור בכלא בתשובה, בא לשם איזה שליח חב"ד, הוא לבד שם בצינוק, בא לשם איזה שליח חב"ד, והשליח חב"ד הזה התחיל להתחבר איתו יותר ויותר ויותר ולימד אותו, ובחודש האחרון הוא קרא פשוט כל היום תהילים, הניח תפילין, אומרים שאכל כשר עד כמה שאפשר שם, מה כבר יכול להיות שם כשר, כן? ובזמן שהזריקו לו את הזריקת רעל, אז הוא צעק שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. מה שמעניין זה ששלחו עשרות אלפי אימיילים למושל של פלורידה. שלחו, אפילו אני שלחתי לו, והוא החזיר לי, מעניין שהוא החזיר לי תשובה בדיוק בזמן המוות, בזמן שהיום מוצאים אותו להורג, 6:17, אז הוא נגיד 10 דקות אחרי, או לפני, אני לא זוכר בדיוק, אתמול בשעות הערב. זה מעניין, הוא לא עזר כלום. קיצור, כל התחנונים הגיעו כבר לדרשוביץ, העורך דין הגדול, ולכל מיני אנשים מפורסמים, לא עזר כלום. הלך. היום או אתמול נדרס ילד בן 6 בבורו פארק למוות. כל יום אסונות, בלי סוף. אסונות, אסון רודף אסון. האמת שאני מסתכל על מה שקורה בעולם, איזה הידרדרות יש בעולם בכל התחומים, אני כבר לא בטוח מי מסכן, מרטין גרוסמן הזה או אנחנו. אני לא בטוח מי יותר מסכן, למה? טוב, הוא היה עכשיו בחיי גיהנום, במאסר, איזה חיים שם, בתוך צינוק, מקום כזה טמא. אין לך רגע של... זה פלא פלאים, איך הוא לא השתגע 20 וכמה שנים בתוך חדרון קטן, שירותים בתוך החדר, והוא לא השתגע. זה מה שהשליח חב"ד אמר. היום פרסמו עליו. הוא סיפר מה הלך שם בפנים, בזמן ההוצאה להורג. אז הוא אמר, הוא היה אדם חזק מאוד. אף אדם לא היה יכול להחזיק 20 וכמה שנים בצינוק בלי להשתגע. החזיק מעמד. בקיצור, אז אני כבר לא בטוח מי יותר מסכן, אנחנו או הוא. בגלל שעכשיו שהזריקו לו את הזריקה, נאמר שהוא סבל כמה שניות כאבים, הוא מת, נגמר, הלכה נשמתו. עכשיו, אם הוא באמת כמו שכתוב, כמו שההוא העיד, השליח חב"ד הזה, שהוא חזר בתשובה מלאה, אז הוא הרוויח מכל הסיפור. הוא נגאל מייסוריו. מה כבר יש בעולם הזה? זה מה שאני שואל. כל כך הרבה אנשים היום הם מאוכזבים שהם לא נשואים ושאין להם ילדים, אבל מי שילמד את הסטטיסטיקות מה קורה היום אני לא מדבר על הגויים, הגויים זה כבר בכלל, זה כבר אין תקנה, אני מדבר בעם ישראל עכשיו, כן? מי שילמד את הסטטיסטיקות מתוך כך וכך משפחות, כמה אומללות, כמה צרות יש עם הילדים, כמה סמים, כמה בעיות, כמה בנות שיורדות לזנות, כמה הפלות, כמה צרות ההורים אוכלים מהילדים, אני כבר לא מדבר על כל רגע התחצפות וביזיונות ומבייש אותך ליד האנשים וליד הדודי, אני לא מדבר על זה, זה כבר דברים של כל שעה. אני מדבר כל שבוע נוחתת מכה חדשה, מסכנים, אני רואה מה ההורים עוברים, מה ההורים עוברים, במיוחד פה באמריקה, שפה זה הילדים מעורבים עם גויים, הם הולכים לפאבליק סקול. ואחר כך הם בגיל 16-17, הם מכירים הודים, סינים, כושים, ערבים, והם בגלל אותו אהבה כביכול, שהם חושבים שזה אהבה, הם לא מבינים שזה תאווה,
הם מורדים בכל המשפחה. זה נורא. אתה מגדל ילדים, משקיע בהם את החיים שלך, בסוף הם רומסים אותך בדם קר, בלי רחמים. זה על זה נאמר, בנים גידלתי ורוממתי והם פשעו בי. והקדוש ברוך הוא עושה לנו את זה, הכל מידה כנגד מידה. אנחנו פשענו בו, והילדים שלנו פושעים בנו. הכל מידה כנגד מידה. זהו זה. אם היינו זכאים, לא היה קורה לנו כל זה. תסתכל מה הולך פה, תראה בבתי ספר, בישיבות. בתוך ישיבה בירושלים מצאו 11 סוחרי סמים, איפה נשמע בהיסטוריה כזה דבר? אנשים שגדלו בבית שומר שבת, הורים אמורים להיות חרדים, נהפכים, ילדים ממשפחות עשירות, ממוצא אמריקאי, נהפכים להיות סוחרי סמים. תראו, אני אגיד לכם סיפור שהיה מזעזע. אתם עומדים להתעלף עכשיו. יש איזה אחד, נתנו לו בבית כנסת בפתח תקווה עלייה לתורה. הוא בן 83. עשה שהיה לפני כמה שנים. הוא בן 83, ואיך שהוא עולה לתורה ואומר ברכו את השם המבורך, הוא התחיל לפקוט. אמצע הברכה, פתאום פורץ בבכי, זקן בן 83, בוכה, בוכה, בוכה. אז ככה כולם נבהלו, אז חשבו, אולי אשתו נפטרה, אולי, מה יכול כבר להיות? אז הרגיעו אותו, הביאו לו כוס מים, נו, בסדר. אז אחרי כמה שניות שהוא יצא מהבכי הזה, שאלו אותו, הרב שם שאל אותו, מה קרה? אז הוא אומר, נזכרתי בכללה שהרב קילל את אבא שלי, הוא אומר. אומר לו, הרב קילל את אבא שלך? הוא אומר, שהייתי בן 13 בבר מצווה שלי, אבא שלי באירופה לקח אותי לבית הכנסת לעלות לתורה, לפני 70 שנה. והרב פנה לאבא שלי ואמר, איפה הבן שלך לומד? הוא לא בישיבה אצלנו. אז אבא שלי אמר לו, הוא לומד בפאבליק סקול, בית ספר חילוני. אז הרב צעק עליו, אמר לו, איך אתה מעז להכניס את הילד שלך לבית ספר כזה? אתה לא יודע מה היו ההשלכות של זה? אתה לא פוחד של קצת לחסוך כסף, לגמור אותו? אז אבא שלי התחיל ככה לתרץ, לא השתכנע. אז הוא אמר לו, הרב, תדע לך שאם אתה לא תוציא אותו מיד ותכניס אותו לישיבה, הפעם הבאה שהוא יזכה לעלות לתורה תהיה בעוד 70 שנה, אתה לא פוחד, אה? ככה הוא אמר לו, לרב. הרב אמר לאבא שלי, והיום התקיימה בי הכללה, 70 שנה לא ראיתי תורה, עכשיו אני בן 83, מ-13 עד 83, 70 שנה לא זכיתי לעלות לתורה, כמה פעמים שכבר הלכתי לבית הכנסת, אף פעם לא קיבלתי עלייה. אז שואלים אותו, איך היה, איך קראו לרב הזה? מי זה הרב הזה? שמהשמיים קיימו את המילה שלו, איך? כפשוטו. אמר לו, הרב חיים עוזר, זה היה אחד מגדולי אשכנז. אז הרב התחיל לפקוט. עכשיו הרב התחיל לפקוט. ככה היה יורד לרב דמעות. אז אמרו, מה קרה, כבוד הרב? הוא שמע, הרב חיים עוזר התחיל ככה לפקוט. אומר להם, רבותיי, הבית הכנסת הזה נקרא על שם הרב חיים עוזר. בפתח תקווה, ברחוב חיים עוזר. שומעים מה מדובר פה? 70 שנה אחרי הקדוש ברוך הוא גלגל את הבן שלו שכבר נהיה זקן, שיקבל עלייה בבית הכנסת ברחוב חיים עוזר בפתח תקווה. רואים מה קרה פה? זה פלא, מפחיד, רח על זה. זה מה שכתוב בתורה, בניך ובנותיך נתונים לעם אחר, עיניך משוגעות ממראה, עיניך, אין מה, אתה לא יכול לעשות כלום. אתה לא יכול לעשות, מה אתה יכול לעשות? אתה לא יכול לעשות כלום. אחרי השואה, אתם יודעים, הנאצים ימח שמם גנבו הרבה ספרים של יהודים. כל בית שהם נכנסו, הם בזזו ספרים. אז הספרים נעלמו, זהו. מי שהצליח לברוח, ברח, לא יודע מה עלה בגורל ספריו. אז בבני ברק, יום אחד איזה אברך אחד נכנס לאיזה מקום, להתפלל בבני ברק לאיזה כולל, בדיוק התחיל שם שיעור, אמרו לו שב תצטרף לשיעור. אז הוא יושב, הוא מחפש גמרא בבית הכנסת, אז הוא מצא איזה גמרא, אז הוא מתחיל ללמוד בשיעור. פתאום הוא מסתכל בגמרא, בעמוד שלומדים, בדיוק באותו עמוד שהם לומדים, הוא רואה מודפס בתוך הגמרא.
השם של סבא שלו שנהרג באושוויץ, נרצח באושוויץ. שומעים? הוא לא מאמין, איך הגעתי לפה ואני רואה את השם של סבא שלי פה בזה. אז הוא התחיל לשאול את האנשים, למי הגמרא הזאת שייכת? אומרים לו, איזה בחור אחד צעיר. בקיצור, הוא הלך לחפש מי זה הבחור הזה, הוא בא ביקש ממנו, הוא אומר לו, זה סבא שלי מהשואה, אני אקנה ממך את הגמרא הזאת, זה מזכרת בשבילנו. אז הוא הביא את שאר הכרכים, אסף את כל הסט, נתן לו גמרא משומשת. אחרי שהוא קיבל את כל הכרכים, הוא לקח הכל הביתה, והוא פתח, חיפש עמוד עמוד, כל העמודים של השס הזה, של התלמוד. מה התברר רבותיי? הדף היחיד מתוך אלפי דפים שהיה השם של סבא שלו מודפס, זה היה הדף שלמדו באותו כותל. ואיך הוא נקלע לשם, ואיך ביקשו ממנו לשבת, והוא פתח את הגמרא, אף דף אחר, באף כרך אחר, אין את השם של סבא שלו. אתה מאמין כזה דבר? יכול להיות כזה דבר? איזה השגחה, עיניים להם ולא יראו, אנשים לא רואים, לא רואים, לא רואים את ההשגחה, לא רואים את ההשגחה. זקן אחד נזרק מבית החולים. לפעמים בבתי חולים בארץ נמאס להם לטפל בזקנים, כבר הם אומרים, לא, אין כבר מה לעשות בשבילו, בואו קחו אותו, מה נעשה איתו? אז עכשיו בא אחד לרב שלמה זלמן אוירבך, זכר צדיק לברכה. אומר לו, כבוד הרב, הזקן הזה עומדים לזרוק אותו לרחוב. הוא גם לא בריא ב-100%. אמר הרב שלמה זלמן אוירבך, ידע שיש לו איזה אברך אחד, איך אומרים, מאחר, רציני, פותר בעיות. מיד הוא טלפן אליו, הוא אומר לו, תשמע, אני צריך עזרה. מה העזרה שאני צריך? תחשוב על רעיון איך להחזיר את הזקן פלוני הזה לבית החולים. זה מה שהוא אמר. הלך מהר האברך הזה לבית חולים, תפס את הזקן הזה, אמר לזקן, מעכשיו אתה לא מדבר מילה אחת. הרים את הזקן על הכתפיים שלו, ככה, הרים אותו מהרגליים, הרים אותו ככה על הכתפיים, כמו שמרימים איזה אבטיח, כן? הוא בא לבית חולים, הצגה, בריצה, רבותיי, מהר, מהר, אני צריך להכניס אותו מהר לבית חולים, ב-emergency room. אז נבלו, אז מהר הביאו לו אלונקה וזה, לקחו אותו וזה. אז בקיצור, מהר הכניסו אותו לאשפוז, והכל היה מחדש, אתם יודעים, הסיסטם הוא לא כל כך מתוחכם, הם לא מצאו שהוא רק אתמול השתחרר או היום והחזירו אותו כבר בתור אחד שלא מרגיש טוב, הכניסו אותו עוד פעם לכמה שבועות אשפוז. אז הוא בא לרב שלמה זלמן אוירבך, כולו בחיוך, קורן מאושר, כאילו איזה טריק עשיתי. אז הוא מספר לרב מה הוא עשה. אז הרב הסתכל עליו בפנים רציניות, הוא התפלא איך הרב לא שמח, כאילו מה, אני אעשה לך טובה, מה? אז אמר לו לרב, מה, יש איזה משהו לא בסדר? אמר לו, אתה לא מתבייש? זה שהיית צריך לשקר כדי להחזיר את החולה הזה לבית החולים, אין ברירה, אין מה לעשות, זה שקר לשם שלום, זה יהודי שזרקו אותו להנחות, השליחו לעת זקנה, לא ידעו שיש כזה פסוק, אל תשליחני לעת זקנה, ככלות כוחי אל תעזבני, זה הם לא מכירים בבתי חולים. אז זה שהיית צריך להחזיר אותו על ידי שקר, נו, מה נעשה? אבל במקום להצטער ששיקרת, אתה מחייך? על זה הוא כעס עליו, שומעים? לפעמים בן אדם, יופי, אני פטור, יאללה, שמח. מה אתה שמח? תפקש שאתה פטור. יש עכשיו אדם, נגיד, עכשיו אמרו לו, היום אתה פטור מתפילה, אתה לא צריך. אז הוא רוצה דווקא להתפלל. לא, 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 מה, לא בסדר, אני מסתדר. אומרים לו, לא, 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 אתה חתן עכשיו, אתה עומד לפני החופה, אתה עכשיו עזוב אותך, אין קריאת שמה. פטור מקריאת שמה. שומעים?
אבל יש כאלה, הלב שלהם לא נותן להם. מה עכשיו פטור, פטור? תן לי, אני 5 דקות יישב בצד, יגיד קריאת שמה, כי יש עניינים. אותו דבר עונן, לא עלינו. אתם יודעים מה זה עונן? עונן זה אחד שמתו מוטל לפניו, שעוד לא נקבר. כיוון שהוא טרוד בקבורת המת שלו, הוא לא יכול עכשיו להתרכז. אז אדם כזה לא יכול לכוון במצוות. לכן הוא פטור מכל המצוות. לא מניח תפילין, לא מתפלל, עד שקוברים את המת. ואם הלך הזמן של המצווה, נגמר, מה יכולים לעשות? אז הלך הכל. ספרו לו אחר כך איזה 2 סיפורים הוא הפסיד. לא כדאי לאחר. איי, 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 איי. כבוד הרב, בקשר לשקר, יש לי שאלה. כן, בבקשה. אנחנו מתפללים 4 פעמים ביום, נצור לשונים הרעו, שפתיים מדבר מרמה. כן. אבל עכשיו אנחנו בימים של מס הכנסה. כן. ואיך חיים עם זה? אז אני אגיד לך מה, תראי, יש פעמים בחיים שזה מצווה לשקר, ויש פעמים שזה איסור חמור לשקר. התורה היא מאוד ספציפית, כל דבר ודבר היא מלמדת מה מותר, מה אסור. אתן לך דוגמה. אם בעל ואישה התקררו ביניהם היחסים, מותר לשקר מה שרוצים כדי לקרב ביניהם, בהנחה והם שומרים טהרת המשפחה. אם היא הולכת למקווה והם מקיימים ביניהם יחסים בהיתר, כמו שכתוב בתורה, אז יש מצווה לעשות שלום בית ביניהם. אם הם לא מקיימים טהרת משפחה, לא רק שאין מצווה לעשות שלום בית ביניהם, אסור לעשות שלום בית ביניהם. ואם הוא בבית הסוהר, אסור לשחרר אותו. אף על פי שמצוות פדיון שבויים זה מצווה ענקית, שאפילו מוכרים ספר תורה כדי לשחרר יהודים מבית האסורים או מהשבי, אבל אם היהודי הזה יחזור לחיות עם אשתו והיא לא תובלת ולא, וזה מצווה שהתורה אומרת עליה עונש קראת, אז לטובת היהודי, לא חלילה שעכשיו נוקטים נגדו סנקציות או שמתנקמים בו, לא. לא להבין, לא נכון. לטובתו ולטובת אשתו עדיף שיהיו פרודים. כי כמה שהם ביחד הם עושים איסורי קראת. אז עכשיו, יש מצבים שמותר לשקר. למשל, אם עכשיו הבעל בא שואל, מה אשתי אמרה לך עליי? היא באמת אמרה, איזה בעל קמצן יש לי, הוא כל היום מטרטר אותי, הוא לא נותן לי לקנות כלום. אז מה תגיד לו עכשיו? אשתך אמרה שאתה קמצן, ואתה ככה, ואתה חולה. אתה לא יכול להגיד לו את זה. אז מה אתה יכול להגיד לו? אשתך אמרה שאתה כזה בעל מתחשב, וכמעט תמיד אתה עוזר, ואתה נדיב, ואתה זה... אתה אומר לו דברים שהוא שמח כדי לקרב ביניהם. זה ככה אהרון הכהן היה עושה. אז את רואה שבמקרה הספציפי הזה לשקר זה מצווה. או אם יש לאדם סכנת חיים, אם הוא יגיד, אם עכשיו למשל באים הגויים רגע, שנייה, ואם הגויים רוצים להרוג אותו עכשיו, נגיד למשל בזמן הרומאים אסרו להניח תפילין. עכשיו אם אדם יש לו סל, יש לו בפנים תפילין, אם יפתחו ויראו שיש לו תפילין יהרגו אותו. שואלים אותו, מה יש לך בתוך הסל? אז מה הוא יגיד, תפילין? אז יהרגו אותו על בטוח. אז הוא יכול להגיד מלפפונים, אני יודע מה. או להחביא את זה מתחת למלפפונים ולשקר, כי אין לו מה להפסיד. כי הרי אם הם יבדקו, אז בסדר, אז יהרגו אותו. אבל אולי לא יבדקו, אז הוא משקר, אז זה מצווה. כי כתוב, אלה המצוות אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. לא שימות, כן? עכשיו, אני אתן לך עוד דוגמה. מס הכנסה זה שאלה קצת פרובלמטית. בישראל, ופה זה 2 מצבים שונים, כי בישראל הכסף שהמדינה גובה מהאנשים, היא משתמשת בזה לכבישים, לכל מיני תשתיות, לבתי חולים, לאני יודע מה, כל מיני דברים ציבוריים שכל העם משתמש בו. כן, העם משתמש בכבישים, חילונים, דתיים. הם לא יכולים הדתיים לבוא ולהגיד, אני לא משלם מס הכנסה כי משתמשים בכסף לדברים רעים. לא תמיד, יש חלק מהדברים משתמשים לדברים טובים. אבל פה באמריקה יש בעיה, למה? כי הכספים האלה שהם גובים, הרבה מהם הולכים, הכספים האלה שגובים, הרבה מהם למי הולך? לכנסיות, לכל מיני ארגונים של נוצרים, לכנסיות, לכל מיני דברים שהם עושים, מקבלים כל מיני מענקים מהממשלה, פטורים, עניינים, אז לכן יש פה צד, כן, יש פה צד קצת להקל. אבל עדיין
אדם תמיד צריך לקחת בחשבון שהרי הם יתפסו אותי, חוץ מהעונש עצמו שהם מחמירים פה מאוד בעונשים על הדברים האלה, איזה חילול השם גדול יהיה בעולם. זה הנקודה פה. יהיה חילול השם נוראי. הרבה פעמים ראינו לאורך ההיסטוריה הרבנים שהשימו אותם באיזה מזימה, והם העדיפו לשתוק למרות שהם ידעו שהם חפים מפשע, לקבל את כל הביזיונות רק כדי שלא ייגרם חילול השם בעולם, כן? אתן לכם דוגמה, היה איזה רב אחד שקראו לו השדה חמד. הוא היה ענק שבענקים, הספרים שלו כמעט בכל ישיבה. ספרים עמוקים ברמה גבוהה מאוד. אז השדה חמד, שהוא היה צעיר עדיין, קראו, השם שלו רבי חזקיה מדיני. לפני שהוא התפרסם, הוא היה אברך ממוצע, זאת אומרת, לא אברך, בחור ממוצע בישיבה. סתם, נער, לא מבריק, שום דבר לא מיוחד היה אצלו. אז יום אחד, איזה אחד ששנה אותו, קינה בו, שנה אותו, שיחד את המנקה הערבייה, אמר לה, קחי קצת איזה פרס, קצת כסף, תגידי שהחיסקי הזה מתעסק איתך. תגידי, תבואי לרב, תגידי לו, מה זה, איזה מין תלמיד ישיבה יש לך פה, הוא מתחיל איתי ואני כאן מנקה וזה, הוא לא מתבייש? רק ככה תגידי. אז היא באה והתחילה לפרסם שהוא מתעסק איתה, המסכן הזה, שהוא בכלל לא היה לו איתה כלום, לא דיבר איתה כלום. אז מתוך ככה, אז הרב ראה שכבר מתחילים ככה להתלחש בישיבה, אז כבר אין טעם שישאר שם. מה ישאר שם? אז קרא לו הרב לשיחה, אמר לו, תשמע, אני לא חושד בך, אני יודע, אני מכיר אותך, ראיתי אותך לאורך השנים, אני יודע שאתה צדיק. אבל כרגע במצב הנוכחי, אם תישאר פה, יהיה פה סקנדלים. זה לא מתאים לישיבה, כולם יתבטלו, ידברו, יקשלו בלשון הרע, לך לחודש, חודשיים, שירגעו העניינים, אני אחזיר אותך לפה. זה בינתיים, זה איך אומרים, גלות זמנית. אז הוא קם, לקח את הדברים שלו, והלך לישיבה אחרת, הרב סידר לו ישיבה אחרת, אמר לראש ישיבה שם, תקבל אותו, הכל בסדר, זהו, נגמר. אז הוא יושב עכשיו בישיבה אחרת. אז אחרי כמה חודשים שהוא כבר בישיבה אחרת, הוא מחכה שיום אחד יחזירו אותו לעירו שם, כן? יום אחד פתאום דופקים אצלו בדלת. הוא פותח את הדלת, מה הוא רואה? הערבייה הזאת עומדת שם, ככה כולה נבוכה. הוא אומר לה, מה את עושה פה? היא אומרת, אני באתי לבקש ממך מחילה, ואני רוצה לתקן את האבון שעשיתי, היא אומרת, הגויה. אז הוא אומר לה, מה עכשיו יעזור, אחרי כל הבושות שהיה? היא אומרת, לא, אני, האדם הזה והזה שיחד אותי, ואמר לי שאני אגיד את זה נגדך, ואני התפתיתי, ואני מצטערת, אני יודע שזה אבון, אז אני עכשיו יעבור חזרה לישיבה, ואני אגיד את זה לרב, שהוא פיתה אותי והוא שיחד אותי וינקה את שמך, ואני רק מבקש ממך, אחרי שכל זה יהיה, תבקש מהרב שלא יפטרו אותי, שאני אשאר בעבודה שלי. אז הוא אמר לה, אוקיי, אני מבטיח לך, אני אדבר עם הרב, הכל יהיה בסדר. תוך כדי כך שהוא הורס את התיקים, והוא מתחיל לעשות חשבון נפש, הוא אומר, רגע, בואו נחשוב עכשיו מה רצוני, מה רצון השם. כתוב בפרקי אבות, עשה רצונך כרצונו. תמיד אתה צריך לדאוג שהרצון שלך קודם כל יהיה כמו רצונו של השם, לא רצון שלך. ואם הרצון שלך כמו רצונו של השם וזה מתאים, אז יופי, הרווחת. מה יהיה אם הרצון שלך הוא הפוך מהשם? בטל רצונך מפני רצונו, פשוט. לא צריך להיות גאון כדי להבין את זה, כן? היצרן יותר חשוב מהמיוצר, מהמוצר, כן? אתה המוצר, הוא היצרן. בטל רצונך מפני רצונו. אז הוא התחיל לחשוב, תראה, לי זה מצוין עכשיו לחזור כמו גדול לישיבה, לחייך, אמרתי לכם, ולשלם להוא מנה אחת אפיים, כן? אבל הרגע מה יקרה? עד עכשיו לכלכו עליי, דיברו עליי לשון הרע. עכשיו מה יעשו? יתחילו עליו לדבר חודשיים שלושה. יהיה עוד פעם סקנדל, עוד פעם בושה לישיבה, עוד פעם בושה לדעת, עוד פעם חילול השם. אז בגלל שאני אנקה את עצמי, עוד פעם אני אגרום חודשיים שלושה דיבורים וחילול השם, אז הוא אמר לה, תשמעי, תחזרי לישיבה, לכי לעבוד, עזבי אותי פה, אל תדאגי, מחלתי לך שלום. היא לא מאמינה, מה זאת אומרת? מה, אני רצינית? לא, בסדר, תחזרי לישיבה, כי אני לא חוזר לשם. אז הוא כותב שמאותו יום פתאום נפתח לו אור בלימוד שלו. נפתח לו, פתאום כל דבר שהוא לומד הוא מבין לעומק ובקלות,
ואז תוך כמה שנים הוא נהפך להיות גדול עולם. עד לאותו זמן, סתם, שום דבר, אברך רגיל, לומד סטנדרט, כמו אלפים אחרים. מאותו יום הוא ראה שהקדוש ברוך הוא פתח לו עולמות. אתם מבינים? לפעמים מעשה אחד, איך כתוב, יש אדם קונה עולמו ברגע אחד. הרבה פעמים אנחנו רואים את זה. אנחנו היום נמצאים במצב כזה, שרוב האנשים שבורים, שבורים, ממורמרים. לפני שנתיים בערך, שאל אותי מישהו, תראה, כבר אין איפה להשקיע. ריל אסטייט נופל, סטאק מרקט התחיל בדיוק ככה, אתה יודע, כבר עלה לשיא שלו והתחיל כבר לרדת. אז אנשים התחילו להתלבט, מה לעשות? וזה, אז אמרתי לו, תשמע, יש רק שני דברים שעדיין יעשו כסף. ואמרתי לו, אחד, זה אוכל זול מאוד, הכי זול שאפשר. טפחי אדמה, אורז, דברים שאין ברירה, שמשהו חייבים הרי לאכול. לחם, אני יודע מה, פיצה, בייגלה, זהו, לא מסעדות יוקרה. זה תמיד עדיין יהיה, אנשים יהיו חייבים לאכול, אז לא תהיה להם ברירה. והדבר שהכי הרבה יעשה כסף, זה תרופות נגד דיכאון. כן, זה נכון. אתם זוכרים שאמרתי את זה? אמרתי את זה בשנת, אתם יכולים לבדוק את זה באינטרנט, שנת 2007 אמרתי את זה. אתמול ראיתי כתבה שהתרופות של הדיכאון בשנתיים האחרונות עלו באלפי אחוזים המחירות שלהם. בישראל כמעט אין אדם שלא משתמש בגלולות נגד דיכאון בישראל. פה אמריקה זה דבר שכבר נפוץ כבר עשרות שנים. בישראל זה לא דברים, פתאום עכשיו בישראל כל אדם לוקח כדורי הרגעה. זה שילוב של כמה בעיות. זה בעיה אחת, זה הפרנסה והאבטלה. בעיה שנייה, לחצים של השלום בית. אין שלום בית במשפחות. בעל מבזה אותה, היא שבורה, איזה מריבות בתוך המשפחה, אחים, דודים, הורים, אבא של אשתו, זה. כל הבלגנים האלה מכניסים אנשים ללחץ. אנשים לא מתפקדים. בעיות בעיכול, בעיות בשינה, בעיות של השמנה, עצבים. עכשיו כל המצב הכלכלי גם, קסאמים, זה, ועומדת עכשיו מלחמה, וכל עשר דקות שומעים אטום ואטום ואטום, ילדים, סמים, פשע, קט השטן, מסכן הבן אדם, זה, למה לא לחיות בכלל? לכן אמרתי בתחילת דברה, אני לא בטוח מי יותר מסכן, זה שהוציא אותו אתמול להורג או אנחנו, אולי גרעלו אותו מעולם כזה שחור. היית חושב, נו בסדר, אז רוב האנשים סובלים, אבל עדיין יש איזה 10% שנהנים. חיים, יש להם כסף, מטיילים, מתלבשים, הולכים למסיבות, אוכלים במסעדות, אתה רואה אותם בפיפט אבניו, במסעדות, אני יודע, יושבים, כן, בחניונים של מנהטן, כל המכוניות פאר. אם תבדוק אותם אחד אחד, הם הכי מסכנים אלה. אלה הכי מסכנים. אמרתי לכם פעם, מה עדיף להיות? אני אומלל או עשיר אומלל? מה עדיף להיות? אז כולם אומרים, עשיר אומלל, כולם אומרים עשיר אומלל עדיף. אז אני שואל, למה עשיר אומלל? אומרים, לפחות אין לו בעיה של המשכנתה, של הסחירות, של אני יודע מה, או מכוניות, הכל בקלות, הוא קונה, לא עושה חשבון, רוצה לטוס, הוא קונה כרטיס, טס, אין לו מגבלות. לפחות חלק מהחיים שלו הוא טוב. אבל יש כאן עומק הרבה יותר עמוק. כי מי ש... עשיר אומלל, הוא כבר יודע, אני כבר לעולם לא אצא מהאומללות שלי. אז אחרי תקופה מסוימת נמאס לו לחיות. לכן הרבה מהם באמת מתאבדים. אבל מי שאני, תמיד הוא חי בסרט. מה הסרט שלו? יום אחד אני ארביץ את המכה. כולם הרי חיים בשביל אותו יום שהוא ירביץ את המכה. זה חושב לעשות סרט. ימצא משקיעים, 4 שנים, 5 שנים, עוד, אומרים לו עוד פעם, תבוא לעוד פגישה, אני אשלח אותך למישהו אחר, הוא אומר לו תבוא עוד חודש, בינתיים הוא חי מתקווה לתקווה. חי בסרט, כולנו חיים בסרט. העולם במה וכולנו שחקנים. אז הוא, אז הוא, כן, אז הוא עדיין בתוך איזה סרט מדומיין שיום אחד גם אני אעשה את זה, החלום הגדול. יש איזה אחד התחיל לעצב בגדים, אז הוא, החלום שלו להיות כמו ההוא, המעצב הזה, עד שבסוף המעצב הזה תלה את עצמו, בגיל 40, שמעתם? המעצב אופנה לפני כמה ימים? כשהייתי בבברליס לפני שבוע,
בלוס אנג'לס, אז רק על זה דיברו. כי בבברלי איז יש את כל החניות של המעצבים, אתם יודעים, יש איזה רחוב שם, ובדיוק שם הייתה לי הרצאה. ממש, בלוק מיליד. רודאו דרייב, משהו כזה. אז רק על זה מדברים שם, האנשים. כאילו זה שיחת היום, זה אחד, אני לא יודע מי זה אפילו, זה מעצב מפורסם, תלה את עצמו. בגיל 40 יש לו מיליארדים, אה? בגלל שאימא שלו נפטרה, הוא הרגיקה. לא, זה לא בגלל זה. אימא שלו נפטרה 3 שנים לפני. מה, יש לו הצעתה מאוחרת? רק עכשיו הודיעו לו? הזכרת לי עכשיו בדיחה. יש איזה אחד, מתקשרת לבן שלה בניו יורק. איציק! מה, אימא? כשאתה מגיע שבוע הבא, אל תשכח להביא לי, יש שם איזה תרופה, אומרים שאישה ששותה אותו, מי ששותה אותו, זה הופך אותו כמה שנים יותר צעיר במראה. אז אמר לה, איך קוראים לזה? אמרה לו את השם, אמרה, אני אלך לחפש. בא לבית מרקחת, שהיה, אמרו לו, כן, אדוני, באמת יצא כזאת תרופה, מעניין שכבר שמעו על זה בארץ. אז הוא נותן לו את הבקבוק, הוא משלם, הוא מגיע לארץ, נותן לה את הבקבוק, הכל טוב ויפה. לא, בעצם לא, הוא שלח לה את זה, לפני שהוא נוסע לארץ. שלח לה את זה בדואר. צ'יק צ'ק אקספרס, זה הגיע. אחרי איזה שבועיים הגיע המועד שלו לטוס לארץ, אז הוא טס, הוא מגיע לשדה תעופה, הוא מחפש את ההורים שלו, פתאום איזו אישה צעירה צועקת לו, איציק! סתכל, רואה אותה, בת 20, האמא שלו הייתה בת 50. איציק, מי את? אני אמא שלך, טמבל, מה? מה זה, איך נהיית כזו יפה? אומרת, שתיתי את מהבקבוק ששלחת. אומר, מה, אני לא מאמין. מה, שווה מיליארדים הבקבוק הזה. עכשיו הוא פתאום רואה שהיא מחזיקה ביד תינוק. אז היא אומרת לו, הוא אומר לה, מה? מה זה התינוק הזה? אז היא אומרת, זה אבא שלך, הוא שתה את כל הבקבוק. זה אבא שלך. איי, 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 איי. אתם יודעים, יש ישיבה בארץ, זה נקרא ישיבת פונוביץ', הרב שח, הוא היה ראש ישיבה. אז פעם אחת לקחו לשם סיור של טייסים, טייסי חיל האוויר, טייסי קרב, שלחו אותם לשם לסיור, לראות מה זה ישיבה. הם רובם קיבוצניקים, מושבניקים, הם לא בדיוק יודעים מה זה ישיבה. טוב, הם נכנסים, רואים ישיבה, כולם לומדים, גמרות, רעש, אקשן, פעלו כזה, הטייסים. אז עשו להם פגישה עם הרב שח, הכניסו אותם לחדר של הראש ישיבה, אז דיבר איתם כמה ככה דברי התחזקות. ביציאה, טייס אחד שם לב שיש לוח מודעות, ועל הלוח מודעות יש $100, שטר של $100 עם נעץ, תקוע בלוח מודעות, וכתוב, אבדה, השבת אבדה, ככה כתוב. אז הוא שואל את המדריך, המדריך הוא מתמצא במה הולך שם בישיבה. הוא אומר לו, תגיד, מה זה זה, השבת אבדה? אומר לו, מישהו מצא $100 פה, והוא שם את זה, שמי שאיבד $100 ייקח את זה. הוא אומר לו, אתה צוחק עליי, מה? אומר לו, וכמה זמן זה נמצא פה? הוא אומר, לפחות 10 חודשים. אבל ואף אחד לא לוקח את זה? $100. בימים שהיה $100 כמו $500 היום. מדבר איתכם לפני 20 שנה יותר. אומר, ואף אחד לא לוקח את זה? אומר, לא, למה שייקח? זה לא שלו. הטייס הזה חזר בתשובה. היום הוא ככה עם זקן כזה. הוא היה סגן אלוף מפקד טייסת. הטייס הזה הגיע להיות עד מפקד טייסת. אני אישית הכרתי אותו, פעם אחת הוא בא למונסי לדבר קצת, הראה סרטון שהוא היה טייס, השתתף בתקיפות. אז הוא אמר שמה שהחזיר אותו בתשובה זה $100 האלה. הוא הבין מאיזה עולם הוא בא, שהוא תמיד חשב שזה עולם אידיאלי, פתאום הוא הבין שבעצם יש הרבה יותר טוב. איך זה יכול להיות? אבל השטר שם 10 חודשים, אלפי אנשים עוברים שם ואף אחד לא גנב את זה? פעם לקחתי איתי איזה אחד מתחזק להתפלל במונסי. עכשיו בבית כנסת שם יש מניינים כל רבע שעה, יש חדרים, הרבה חדרים. כל דקה שאתה נכנס, תוך כמה דקות מתחיל מניין. עד שאתה שם את הטלית ואת התפילין, מתחיל. עכשיו האור הוא בסוף התפילה יוצאים, אומר לו, אתה רוצה עוגת גבינה? אומר לי, יש כאן עוגות גבינה? אני אומר לו, כן, הנה. אני מראה לו, קח איזה 10 ארגזים, כל ארגז יש בו נגיד איזה 30-40 עוגות ככה עומדות, מסודרות. עוגות גבינה.
מביאים בבוקר, שמים שם 10 ארגזים. אז הוא אומר לי, יואו, איזה יופי זה. אז המחיר של אז היה עולה דולר, העוגת גבינה. אז יש על, איפה שהם עומדים, יש דלת, ויש על הידית של הדלת קופה. קופה כזאת מברזל, תלויה עם חור. ורשום שם, עוגת גבינה, $1. אז הוא רואה, אני לוקח $2, נותן לו עוגה אחת, אני לוקח לי, אני מכניס $2 בתוך החור. אז הוא אומר לי, מה זה? איפה המוכר? אני אומר לו, אין כאן מוכר. הוא אומר לי, מה זאת אומרת אין כאן מוכר? הוא לא מבין. אני אומר לו, המוכר בא לפה מוקדם בבוקר, הוא לא אוכל למאפייה, אוסף את הארגזים עם אבן, מביא אותם לפה, שם כאן את כל העוגות כל היום. כל היום נכנסים לכאן אנשים, כל מי שרוצה עוגה לוקח, שם דולר בזה, בסוף היום הוא בא, לוקח את הכסף, נגמר. הוא אומר לי, מה, ואף אחד לא גונף את הקופה וזה, ולא חסרים פה? אומר, אמרתי לו, הנה, אתה רואה שזה שנים כבר פה. שנים כבר פה. מתוך כל זה, שומעים? הוא לא האמין למראה עיניו, איך זה יכול להיות? איך ייתכן כזה דבר? מה, אדם שם את הסחורה והולך? זה מאוד מעניין. עכשיו דווקא גם התפעלתי, שחזרתי עכשיו, אחרי לוס אנג'לס, טסתי לאריזונה, לפיניקס. שם עולם אחר, בזמן שכולם קפאו בשלגים, אתה יוצא מהבית, שמש, עצי תפוזים, עצי אשכוליות, כל בית יש לו עצי תפוזים שם, זה הכל היה פרדסים, זה משהו מדהים. אתה יוצא משם, ובסוף שאני בא לטיסה חזרה לניו יורק, אז יש שם קופסה גדולה עם אוזניות למטוסים, $2 אוזניות, וגם אין משגיח על זה. שמים שם שלט עם חור, קופה. אתה יכול לקחת ולא לשים, להרים עליהם, או לשים דולר. אף אחד לא יתפוס אותך, עומדים שם אנשים, כל מי שרוצה בא לוקח שק שם, הגויים. לך תשים בישראל עכשיו בתל אביב אוזניות $2 עם חור שם, יבוא הבעל הבית בסוף היום, יראה 20 אגורות. עכשיו איזה אחד סילברמן עלה לארץ, וזה בעל ואשתו שהם היו מפנסילבניה, חזרו בתשובה, נכנסו לוובסייט, התחילו לשמוע הרצאות, לאט לאט חזרו בתשובה, מכרו את הבית שלהם, עלו לטבריה, עלו לארץ, העבירו אותם 7 מדורי גיהנום שם בארץ, עם המכס, עם ההובלות, עם המובינג, איזה טרטורים, איזה סחיטות, נורא והיום מה שעושים שם לעולים. אחד הדברים שעשו להם, הייתה להם סירה ששווה מאות דולרים, אתם יודעים, תכננו לשוט בכנרת קצת, זוג פנסיונרים. אז גנבו להם המוברים האלה, הסבלים, גנבו להם את הסירה, ומישהו הדביק להם שטר של 100 שקל. אומר, תודה על הסירה. הדביק להם את זה לדלת. אז הוא אומר לי, תראה, זה שגנב את הסירה, שם לנו 100 דולר על הדלת, תקוע עם בורג. אז אמרתי לו, תראה, לפחות יש לו קצת מצפון. הרי הוא יכל גם לגנוב את זה בלי לשים כלום. אתה רואה, קצת מצפון עוד נשאר לו. זה עוד אפשר להציל אותו. עוד אפשר להציל אותו, אם רק היינו יודעים מי הוא. אז אותו מקום שהלכתי עם ההוא לעוגות, פעם אחת הלכתי שם להתפלל תפילת מנחה, לקחתי איתי בחור אחד בשם אהרון נחמני, היום הוא כבר גר בבית שמש. הוא עלה, הוא היה כאן במונסי, ועלה לבית שמש בינתיים. אז הוא בא איתי, היינו צריכים ללכת לקנות דברים, הוא קונה לישיבה, אנחנו הולכים ביחד לחנות סיטונאוי, קוסקו שם. אז אמרתי לו, אהרון, תראה, בוא נתפלל מנחה, כיוון שאחרי המנחה, אם לא נתפלל עכשיו נהיה בלחץ, אולי כבר יעבור לנו הזמן, בוא נגמור עם זה, ככה נהיה רגועים. הוא אומר לי, אין בעיה, אז הלכנו לשם, רק שם יש מניינים כל הזמן. עכשיו, בערך 3 שבועות לפני בערך, התפללתי שם אחד הבקרים, אחד החברים שלי, אחד בשם שמעון, אומר לי, יש לך $5 להלוות לי? $5. הוא אומר, שכחתי את הארנק שלו, והבן שלו רוצה לקנות משהו במקולת שם, יש מקולת בתוך הבניין. אז אני בודק, אני רואה, אין לי $5, אז אני אומר לו, תראה, יש לי $100. קח $100, בסדר. אז הוא הולך, אחרי 10 דקות הוא חוזר, מחזיר לי $95. וככה, אתם יודעים, נשכח $5, נשכח העניין, שכחתי מזה. אחרי 3 שבועות, כבר שאני זה, אז הלכתי להתפלל שם מנחה, באותו מקום. עכשיו, פתאום אני רואה ארגז של ספרים. ארגז של ספרים. אחד שם ארגז של ספרים, על כל ספר רשום המחיר שלו. גם כן עם קופה. צריכים להכניס את הסכום המדויק, אין עודף.
עכשיו אני מצאתי שם ספר, איך אומרים, כמוצא שלל רב, פז, ספר של חינוך ילדים של הרב פינקוס, זכר צדיק לברכה. הוא נהרג לפני כמה שנים. אז אני עכשיו יודע, הספר הזה אי אפשר להשיג אותו פה, זה ספר דק כזה, חוברת כזאת, ואני רואה בדיוק $5 המחיר שלו. אני מחפש, אין לי $5, שטר קטן. מה אני עכשיו אכניס $50? אז אין לי, אני שואל אותו, אהרון, יש לך $5? הוא אומר לו, יש לי 20. אז אני חושב, מה אני אעשה עכשיו? אני שואל אנשים, איפה המוכר? אומרים לי, הוא יבוא רק בלילה. ואני חושב, מה לעשות? איך שאני כבר עומד לוותר, אני אוכל את הלב, מופיע לי מבין הסמטה שם במסדרונות, זה בא לי השימון אלבז הזה, כמו בסרטים, בא לי ככה, אני מחפש אותך כבר 3 שבועות, אני לא, $5, אני לוקח ממנו, אני מכניס לחור, הוא מסתכל, הוא לא מבין מה קורה, אני אומר, תראה, באת בדיוק בזמן, הנה בוא תראה, אתה רואה את המחיר? $5, אנחנו עומדים פה כבר 10 דקות, מתלבטים מה נעשה, אין לנו $5, בדיוק הופעת, הנה עכשיו יש לי את הספר. עכשיו הבחור היה אז בתהליכי התחזקות, אמרתי לו, ראית איך העולם הזה עובד? איך הוא ביקש $5 בשביל הרגע הזה, פתאום הוא מופיע עם $5. השגחה, השגחה. בקיצור, אז מה שאמרתי לכם זה באמת לא בדיחה. המצב מדרדר מאוד, המצב של הנוער. תמיד שאני מדבר, אני לא מדבר על העולם החילוני, כי בעולם החילוני כולם רואים בעצמם מה קורה, זה לא, כבר אין פה מה להחביא, להסתיר. אני מדבר על העולם של שומרי המצוות שהוא מדרדר. זה הקטסטרופה הכי גדולה, כי אלה הקצת שנשארו, הם אלה אבודים, נגמר הסיפור. והדור הזה של הילדים, שהרבה מהם אתם רואים אותם עם כיפות ופאות וציציות והכל, הם בעצם, הם חילונים בהסוואה של חרדים. יש להם את אותם תאוות של החילונים, רק בצורה קצת יותר מבוקרת. זה לא לגמרי פרוע, שהכל מותר. הם עדיין, יש להם, איך אומרים, קווים אדומים, אבל גם הם אוהבים לסרטים, אז עושים להם סרטים כשרים. כדי להרגיע את היצר הרע. הם אוהבים משחקים, הם אוהבים ספור, הם לא אוהבים ללמוד. ככל שהם גודלים, הם נהיים, הם לא יודעים מה לעשות בעולם. זה, אנחנו אומרים, אנחנו רואים בדור הזה מה קורה. זה לא פשוט. תראו, יש הלכה, כשאבא הגיע בנו לגיל בר מצווה, אז האבא עומד ליד הדוכן, כן, אחרי שהבן קורא בתורה וזה, אז מה הוא אומר? ברוך שפטרני מעונשו של זה. מה פירוש המשפט הזה, ברוך שפטרני מעונשו של זה? כשאני כן הגיל מצוות, זה הילד. כן. אני הולך לדרכו. זאת אומרת, עד עכשיו אני הייתי חייב על העבירות שלו. כן? כן. כביכול אני אחראי על העבירות שלו. עכשיו הוא כבר אדון לעצמו, לכן ברוך שפטרני, יש לזה כמה פירושים. פירוש אחד זה שהוא כבר נהיה איש. אז כבר עד עכשיו שלגדל אותו זה כמו מין עול, עונש. לגדל ילד זה אחריות גדולה. דבר שני, שעכשיו שהוא כבר נהיה אדון לעצמו, הוא נהנש על מעשיו, לא אני. אז עכשיו אני שואל שאלה. כל ברכה ביהדות, איך מברכים? ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, כן? שפטרני מעונשו של זה. ככה הייתה צריכה להיות הברכה. איך, מה זאת אומרת עכשיו הוא עומד בבית הכנסת ואומר, ברוך שפטרני מעונשו של זה? לא אומר ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם. זה לא שווה כלום הברכה בלי זה. ברכה שלא אומרים את שם השם זה לא ברכה, זה סתם שבח. זה לא ברכה. אם תשמעו את הסיבה, לא תאמינו. מה הסיבה? יש הרי בעשרת הדיברות, הדיברה השלישית, לא תישא את שם השם לשווא. אסור ליהודי לומר את שמו של הקדוש ברוך הוא ללא צורך וללא היתר. אי אפשר סתם לדבר, להגיד אלוקים, אבל עם היי, כמו שאומרים החילונים כל 2 דקות. שלא לדבר שהם תופסים איזה קושי ואומרים לו, זה האלוקים של הכדורסל, כן? או זה הזה של הזה. עושים מזה ממש מסחרה מהשם הזה, צחוק. אני לא מדבר על זה, זה כבר עבירות חמורות מאוד, זה ביזיון של שם השם. אני מדבר אחד סתם, לתומו, סיפר סיפור, אומר, אלוקים אוהב אותי, אבל לא אומר עם קוף, אומר עם היי. אסור להגיד את זה. עכשיו,
יש פה דבר מעניין. קודם כל, באמת, הכי חמור זה להישבע בשמו של הקדוש ברוך הוא על שקר. זה הכי חמור. אבל יש בזה מדרגות. יש עוד איסורים. יש איסור שסתם להגיד את שם השם. ויש עוד איסור, נגיד, אכלת משהו, ברחת, ועכשיו שכחת, אתה מברך עוד פעם. על אותו דבר. אז הפעם השנייה, זה ברכה לבטלה. למה ברכה לבטלה? אמרת את שמו של הקדוש ברוך הוא סתם. כבר לא היית צריך להגיד, לא היה רשות. וזה הרבה לא מבינים שזו עבירה חמורה, זה לא צחוק. עכשיו, אם אתה תגיד את הברכה הזאת, ברוך שפטרני מעונשו של זה, ותגיד את שם השם, נמצא שאמרת את שמו של הקדוש ברוך הוא לשווא. למה לשווא? מה, הילד לא הגיע לגיל בר מצווה? למה לשווא? התשובה היא, יש אדם היום בעולם שיכול להישבע ב-100% שהוא חינך את הילדים שלו ב-100% שבאמת מהיום והלאה הוא כבר פטור מהעונשים שלהם? שהוא לא יענישו אותו על מה שהם עושים? יש אחד כזה? אין אחד כזה. אחד כזה היה. רבי שלמה זלמן אוירבך, זכר צדיק לברכה, הספרתי לכם עליו המון סיפורים עד היום. הוא, בבר מצווה של הבן שלו, למרות שזה היה בטח לפני 40-50 שנה, הוא בערך את הברכה הזאת עם שם ומלכות, שם של הקדוש ברוך הוא, וכולם התפלאו, ואמרו לו, כבוד הרב, הוא אומר, אני מסרתי נפש על הילד הזה, את כל מה שרק יכולתי עשיתי למען שהוא יגדל ויהיה צדיק וירא שמיים. הבן שלו אחד מגדולי הדור היום, הרב אוירבך, הבן שלו. הוא ידע, הוא לא שקרן, הוא ידע שהוא עשה הכל. הוא אותו אחד גם בלוויה של אשתו, עמד מול הקבר שלה ואמר, את יודעת ואני יודע שאין לי על מה לבקש ממך מחילה. אחרי 50 שנה שהיו נשואים, אף פעם לא פגעתי בך אפילו פעם אחת, ואת אף פעם לא פגעת בי פעם אחת. אין לי פשוט על מה לבקש מחילה. שומעים? רגע אחרון לבקש מאשתו מחילה. יש היום אדם, אדם היום, חילוני, דתי, לא משנה מה, יש היום אדם שיכול לקחת שעה מהזמן שהוא היה עם אשתו, שלא פגע בה, או שלא זרק לה איזה עקיצה, או שלא התעצבן עליה, או שלא נתן לה תשומת לב מספיק, או שהיא הכיסה אותו, הוא החזיר לה, והיא ביקשה, והוא לא, או שהוא מנצל אותה, ותעשי לי, וקומי, ותלכי, אני עייף. מה זה? מי יכול היום להגיד כזה דבר? יש אנשים יושבים 4 שעות עד שהאישה תעבור כדי שתכין להם תה. הוא לא יקום להכין לעצמו תה, מה? הוא לא זוכר איך נראה. הייתי בבית של איזה אחד, כמובן לא אומר לכם שמות, אני הרבה מטייל בעולם, אז אני לפעמים מתארח בבתים, לא תמיד, זה סמינרים במלונות. הבן אדם לא ידע איפה הקפה, איפה הסוכר, איפה התה במטבח שלו. הוא גר שם בבית הזה שנים. מה זה אומר לכם? שהוא לא הכין לעצמו עד היום פעם אחת תה אפילו, או קפה. שומעים? שומעים או לא? שייח יהודי, שייח יהודי, שייח, רבותיי, שייח, איך אומרים? אפנדי, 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 בסדר, אפנדי. אני מספר לכם את הסיפורים על הגדולים, החזון איש, הרב בן ציון אבא שאול, הרב שלמה זלמן אוירבך. אתם שומעים, מתפעלים, זה מחזק, איך אומרים, מעורר השראה. אבל באמת, זה מסוג הדברים שכמה שאני אדבר, אף פעם לא תבינו את זה באמת כמו שזה היה. עד שלא רואים, אם הייתם שעה אחת עומדים ליד החזון איש, אז לא הייתי צריך לדבר, מאות הרצאות לא יסבירו שעה אחת לראות את האנשים האלה, איך הם חיו. איזה אימה מריבונו של עולם, איזה יראת כבוד, איזה יראת שמיים, איזה כבוד לכל אדם, איזה יושר, איזה התמדה, איזה שבירת המידות. החזון איש כתב באחד הספרים, בהיותי שבור ורצוץ כל הימים. שומעים? מרוב שהוא היה לומד, הוא היה לומד 3 ימים רצוף עד התמוטטות, וכבר המוח הפסיק לעבוד. יש כאלה רופאים שאמרו לאלה, לגדולים האלה, שהם חייבים לעצור כל כך וכך זמן, שעה, להפסיק ללמוד. חייבים. אם לא, הם התמוטטו טוטלית. המוח לא יכול לעמוד בכזה עומס.
מרוב שהם היו, וזה בטורים גבוהים, זה לא איזה חשיבה קטנה ברמה שלנו, זה טורים גבוהים. מי שלמד פעם בחיים שלו סוגיה בגמרא לעומק, לא שטחי, רוב הלימודים היום בעולם הם שטחיים ביותר, רדודים, ועדיין זה מדהים. זה מה שיפה, אדם בא לישיבה שישה חודשים, חכם, יש לו תעודת בגרות, חלק אקדמיים, הוא יושב בישיבה שישה חודשים, הוא מתפעל, הוא עמום, יאו, איזה יופי, איזה מגמרה, איזה עומק, הוא, רק, הוא בכלל לא הגיע אפילו לרמה השנייה, יש אלפי רמות בזה, זה כמו להבדיל בשחמט, במשחקי מחשב, אתה מתפרק נגד המחשב, יש 100-200 דרגות נגיד, אתה מתחיל בדרגה הכי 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 נמוכה, המחשב קורע אותך. אז נגיד אתה כמה חודשים מתאמן עוד פעם, עוד פעם, נגיד אחרי חודשיים הצלחת לנצח בדרגה הראשונה, איזה סיפוק. כמה שאתה מעביר יותר דרגות אתה עמום. איזה מין חשיבה יש למחשב הזה, תראה, הוא כבר חושב 50 צעדים קדימה. פתאום אתה רואה, לא הספקת לזה, טק, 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 נגמר הכל. מובן? זה אותו דבר פה. להבדיל כמובן, אבל העיקרון הוא אותו דבר. מי שמתחיל, הוא עובר לרמה השנייה, לרמה השלישית, מגיע לרמה הרביעית, הוא כבר אומר, וואו, אני רק עכשיו מתחיל להבין איזה מערכת מתוחכמת זה התלמוד. שומעים? איזה תחכום, איזה עוצמה, איזה רשת. זה לא איזה דבר מקומי, זה כל כך הרבה דברים מתקשרים אחד עם השני, אם אתה מוציא אחד מהמערכת, הכל קורס. זה, אני תמיד אומר, אם לאנשים היה שכל, רק מההיסטוריה של התלמוד היו צריכים לחזור בתשובה, בלי הוכחות, בלי סמינרים, בלי מוסר, בלי כלום. רק מדבר אחד, מהו? את התלמוד כתבו רב אשי ורבינה, הם חתמו את התלמוד, חתימת התלמוד בערך לפני 1600 שנה. חתימת התלמוד. התלמוד מסכם תקופה של 400 שנות הלכה בישראל. יש תלמוד ירושלמי, יש תלמוד בבלי. בישראל ובבבל. היו שני קהילות יהודיות בארץ ובבבל, שהייתה האימפריה של העולם. אמריקה של אותו דור, כן? אז בתלמוד הוא מתחיל מתקופת המשנה, שאת המשנה כתב רבי יהודה הנשיא. זה בערך לפני 2000 שנה. במשך 400 שנה, זאת אומרת ב-100 שנה האלה, שתקופת של השעת המשניות נאמרו ונכתבו, הם בעצם נאמרו יותר נכון, אז היו עשרות אם לא מאות של תנאים, תנאים, זה התואר שלהם היה, זה דור התנאים. אחר כך לאט לאט התנאים נעלמו מהעולם, נפטרו, והדור שהחליף אותם בהדרגה זה היה דור האמוראים. שהם כבר מסכימים האמוראים שדרגתם היא פחות מהתנאים, לכן אף אמורה לא חולק על טענה, תמיד הוא משעבד את עצמו למה שהתנאים אמרו. כל ההסברים בתלמוד, מי שלמד מכם גמרא פעם יודע, יש משנה, משנה זה מעל הכל, אתה לא יכול לחלוק על המשנה, אתה חייב שההסברים שלך ייכנסו במילים של המשנה. עכשיו מתחילים, יש רבי שמעון אומר ככה, רבי עקיבא אומר ככה, רבי יהודה אומר ככה, רבי מאיר אומר ככה, יש כל מיני דעות בכל מיני סוגיות. זה אומר ככה, זה אומר חצי מותר, זה אומר חצי מחיר, זה אומר מחיר שלם, זה אומר פטור, זה אומר ככה. וכל אחד מביא את כל הפלפולים ההלכתיים בסוגיה, ומתחילים לזרום, קושייה, תירוץ, אם אתה אומר ככה, איך זה ככה, ואם אמרת בסוגיה שמה במסכת אחרת ככה, איך עכשיו זה מסתדר ככה, אתה סותר את עצמך, והוא נותן תשובה, ואז פתאום נהיה קושייה על השני, אתה מתחיל להשתגע. אז זה מתחיל להסתבך, העניינים מתחילים להסתבך. אבל אלה שכתבו את התלמוד לא היה מחשבים כמו היום. היום יש לך מחשב תורני, אתה רוצה למצוא, יש לך אלפי ספרים בפנים, אתה מכניס נושא, המחשב סורק בשניות את כל אלפי ספרים. אז הוא מוצא כמה פעמים המילה קידושין, קידושי אישה, נמצאים בכל התלמוד, ואז הכל מופיע לך על מסך, ועדיין קשה לא לטעות, לא לעשות סתירות. אם אתה רוצה לערוך כזה תלמוד עם מחשב, אתה תעשה מאות של טעויות וסתירות. הם לא היה להם מחשב, הם ישבו בדור פרימיטיבי עם נוצה וגלילים, כמו של הספר תורה. הגמרות לא היו כמו היום, מודפסות, יפה, אתה מריח את זה מהחנות, פותח, כיסוי יפה מאור, מה פתאום? זה היה מגילות, כמו המגילות בספר תורה, ראיתם ספר תורה איך הוא? גם התימנים בתימן, היה להם גמרה, כתובה בכתב יד ומגילות.
כמו ספר תורה. אז הם ישבו וסיכמו 400 שנה של מאות של תנאים, מאות של אמוראים, באלפים של סוגיות, כולל כל מיני דברי הוואי והיסטוריה ומוסר ודרך ארץ, הכל ביחד, בלי שיהיה טעויות וסתירות. זה מה, זה דבר פשוט? מי יכול לעשות כזה דבר? זה מפה לבד מבינים שזה יד השם פה הכל. זה דבר מדהים. יש איזה גוי אחד ב... איפה זה? צ'כוסלובקיה, הונגריה, יש לו קרם של יין, הגוי. גוי גמור! לא התגייר, לא כלום. מה הוא עושה כל היום? לומד תלמוד. שומעים? הוא למד, הוא הכריח את עצמו ללמוד עברית, ארמית. הוא לא, מותר לו, אסור לו, זה כבר עוד עניין. אבל זה מה שהוא עושה. הוא אמר שזה, הוא מכור לזה, הוא לא יכול להפסיק. גוי, ראיתי פעם כתבות, יש בעיתונים החרדיים כל מיני דברים מעניינים שיש בעולם, שמתקשרים ליהדות. מביאים לך קוריוזים, כל מיני דברים מעניינים. למה הוא לא רוצה להתגייר? עוד שאלה. יכול להיות, תראי, אני אסביר לך מה. תראי, גוי שהוא חכם, הוא לא מהר רץ להתגייר. למה? כי אנחנו צריכים ללכת לפי הסטטיסטיקה. הכל הרי סטטיסטיקה. אם אני עכשיו הולך להתגייר, נגיד גוי עכשיו אומר, עושה חשבון, אני הולך עכשיו להתגייר. אני רואה לנגד עיניי שמתוך עם ישראל רק 20% שומעים בכל המצוות והתורה. 20%. 80% לא מקיימים. גם מתוך ה-80% הרבה מהם אוהבים את השם. מאמינים בתורה. חלק היו בסמינרים. חלק יודעים, הכל אמת ועדיין מעשנים בשבת. למרות שכתוב לחלל שבת מות יומת ונחרטה הנפש האם ישראל, הוא מדליק בשבת סיגריה. למרות שהוא כותב שהוא רואה שכתוב בתורה גנב משלם כפל, הוא ממשיך לגנוב. למרות שברור לו יום אחד אני אשלם כפול. עם ריבית. אני לא יכול ליהנות מגזל. הוא ממשיך, אז הגוי רואה, אם היהודים ככה נכשלים, מה עושה אותי להיות בטוח שאני לא אקשל? אז עכשיו אני אשאר גוי, אשמור 7 מצוות בני נוח, אני גוי צדיק, ויש לי חלק לעולם הבא של הגויים. לעומת זאת, אם אני אתגייר, מה יקרה לי? אם אני לא אעמוד בכל המשימות, אני אהפך לחילוני. אין לו חלק לעולם הבא. ככה בתור גוי, יש לו חלק בעולם הבא קטן. ברמה יותר נמוכה. אבל אם יהפוך ליהודי ובסוף הוא ידרדר להיות חילוני, לא שומר מצוות, מה יקרה בסוף? מהפח אל הפחת. נחמיר מצבו. ומה, שאתם חושבים שאין כאלה גויים? שהם התגיירו, הם התגיירו מכל הלב. לאמת, והיו מלאים בהתלהבות. אבל הם לא ידעו דבר אחד. שעד עכשיו שהם היו גויים, לא היה להם יצר הרע של יהודים. בתורה כתוב דבר מאוד מעניין, זה צריך להבין אותו לעומק. מי מקבל יותר שכר על לימוד תורה? איש או אישה? איש למד דף גמרא, אישה למדה דף גמרא. מי מהשמיים משלמים לו שכר הרבה יותר גבוה? בואו אני אגיד לכם מהם ההיבטים. האיש מחויב בתלמוד תורה. כל גבר וגבר מחויב בתלמוד תורה. אישה אינה מחויבת בתלמוד תורה. אינו מחויבת. גדול המצווה יותר משאינו. יפה מאוד. אז גדול המצווה יותר משאינו מצווה. לכן, כיוון שהגבר מצווה, הוא גדול יותר מהאישה שאינה מצווה. ואני שואל שאלה, איך יכול להיות? הרי למי מגיע יותר שכר? אחד יש לו עכשיו מסעדה, הבן שלו בא לעבוד, ומישהו זר, חבר של הבן שלו, בא גם כן לעבוד, לעזור לאבא. למי מגיע יותר שכר מהאבא? לבן? שאוכל אצלו בבית, ישן אצלו, הביזנס הזה שלו גם כן. או של הזר שבא להתנדב. הזר שבא להתנדב, הוא לא חייב, הוא יכול ללכת לשבת, לשתות, לאכול. מה הבא עכשיו עובד קשה, מרים ארגזים? הוא מתנדב. אישה שלא חייבת להתאמץ, ללמוד תורה, והיא באה מרצון ללמוד, מגיע לה לכאורה יותר מאחד שחייב. את לא חייבת ואת באה? נכון? ככה הייתי חושב. כל זה אמת בתנאי שאין יצר הרע. אבל מה נעשה שהכל הולך סביב היצר הרע? בראתי יצר הרע, בראתי תורת אבלין. תורה היא התרופה נגד היצר הרע. עכשיו, האישה אין לה יצר הרע לא ללמוד תורה. אין לה יצר הרע. לכן אם היא שומעת שיעורים וזה, היא נהנית מזה ואין לה מגבלות.
גבר ישר איך שהוא מקבל על עצמו ללמוד תורה, מתחילים הצרות. הבוס מתקשר, אחיו משגע אותו, אשתו כל רגע מטלפנת, תבוא, קשה לי, אני לא יכולה להסתדר, העוזרת הלכה, היא מחר לא באה. אדם כבר רוצה לזכה לשבת שעה שעתה ללמוד טלפונים, עצבים, מכתבים, חייב לרוץ לבנק. כל הזמן יצר הרע, ניסיונות כל רגע. הגויים, לפני שמתגיירים, אין להם יצר הרע לא ללמוד תורה, כי הם פטורים, אסור להם ללמוד תורה, אז הם רוצים. אז אדרבה, יצר הרע מעודד את הגויים ללמוד תורה. למה? כמה שהם ילמדו יותר תורה, הם יותר חוטאים. כתוב במסכת סנהדרין, עמוד נ"ט, ככה כתוב, גוי ששבת חייב מיטה, גוי ששומר שבת, צריכים להוציא אותו להורג. וגוי שלמד תורה, גם כן חייבים להרוג אותו. איך יכול להיות? מוציאים אותו להורג. למה? אלה שני הדברים, השבת והתורה, ניתנו אך ורק לעם ישראל. מה יקרה אם עכשיו הגוי רוצה לעשות מצווה אחרת? נגיד הגוי רוצה לעשות לעצמו סוכה ולשבת בה. לא הורגים אותו? שום דבר, תעשה סוכה, תשב. גוי רוצה לברך את השם, שיברך. גוי רוצה לנענע לולב, שיברך, שינענע. רוצה להניח תפילין, אם נגיד מצא תפילין והניח, לא יכולים לעשות לו כלום. גוי רוצה לאכול רק כשר, בעיה שלך, תאכל רק כשר, אין בעיה. רוצה טלית, ציצית, הכל בעצם, רוצה לאכול מצה, רוצה להקפיד חמץ, לא יכולים למנוע ממנו. שבת ותורה לא מאפשרים לו בשום מחיר. איך זה? כי זה כל ה... זה הפרס של הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, השבת והתורה. עכשיו, שהוא מתגייר, מתחיל היצר הרע. לכן חלק מהם נופלים, מה אתה חושב? לפני, הם צדיקים גמורים, פתאום אחרי שנה אתה רואה אותו, איך זה, מה קרה? טיפש, היית נשאר גוי. מובן, אז עדיף ככה. בואו נגיד כמה דברים על הפרשה שנגמרה. הפרשה האחרונה הייתה מאוד מעניינת. הפרשה מתחילה ככה, תראו, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. התורה מתחילה, יש כאן מהפרשה הזאת עשרות אם לא מאות דפי גמרא, רק מהפרשה הזאת. היא מתחילה ככה, כי תקנה עבד עברי. מה זאת אומרת כי תקנה עבד עברי? מה זה עכשיו פה? אתם מנסים רגע לדמיין את החיים איך הם היו? עכשיו יש לך בן אדם, אני יודע מה, איזה יהודי, יש לו בית, אדמה, הוא מגדל עגבניות, מלפפונים, יש לו כבשים, חקלאי, סוסים, לא משנה מה, הולך לשוק עכשיו, מעמידים איזה אחד, איזה איציק או איזה אבי, מעמידים אותו על איזה אבן, ועושים אוקשן, 100, 150, 170, ולוקחים אותו, והוא לוקח אותו כמו שלוקח איזה סוס, מה זה זה? מה הולך פה? איך נהיים עבד עברי? אחד שגונב ואין לו לשלם. במקום לשלוח אותו לבית הסוהר באבו כביר, ששם גם יצא רוצח, מה עושים? אומרים לו, אתה צריך לשלם. אומר, אין לי לשלם. אין לך לשלם, מוכרים אותך לעבד. למי? לא לזה שגנבת ממנו. אני בתחילת דרכי חשבתי שמי מקבל אותו לעבד? זה שהוא חייב לו. לא, הוא ינקום בו, זה קשה. מוכרים אותו בשוק, כמה שיצא נותנים לבעל הבית. בדרך כלל זה גם לא יכסה את הגניבה. אם הוא גנב 100,000 דולר, אז ימכרו אותו נגיד ב-1,000 דולר היום, אז מה זה יכסה? לא משנה, עושים את המקסימום שאפשר, כן? אותו דבר שור שנגח, משלם חצי נזק מגופו. לא לוקחים את הבית, לא מאקלים. אבל אם הוא מועד, זה משהו אחר כבר. אבל מגופו, אם הוא שווה 5,000 דולר השור הזה, והוא הרג שור ששווה, אני יודע מה, 20,000 דולר, נגיד שהוא ענק, נגיד שזה קטן, הקטן הרג את הגדול, אז לוקחים את הקטן, הוא משלם חצי נזק, אבל אם זה עולה מעל הערך של השור, אז הוא הפסיד. אמרנו, מובן פה מה קורה פה? לא תמיד אתה יכול לחסות את כל הנזק שעשית, אותו דבר היום במכוניות, אדם שאין לו ביטוח, אין לו בתים, אין לו כלום, הביטוח שלו עד 300,000 דולר, נגיד. וחס וחלילה, הוא דרס מישהו והרג אותו. מה זה 300,000 דולר? הוא נגיד שעד שמת היה חודש מאושפע, זה לבד 300,000 דולר, פה באמריקה.
רק הרופאים והניתוחים, זה הון תועפות, ניתוחים ורופאים ואנסטיזיה וכל זה. אני עכשיו שהייתי לפני חודשיים בסמינר, גם כן בקליפורניה, אז אני הייתי במחלקה בצד של האנגלית, והיה הרב יצחק פנגר והרב ברוורמן מערכים, הם היו בצד של העברית. אז בצד של האנגלית היו כל האינטליגנטים. למה? המנטליות של האמריקאים, זה באוניברסיטה, זה דוקטור, זה מנתח. אז היו שם שני אנשים מעניינים. הייתה שם אישה אחת שהיא מרדימה, אנסטיזיולוגיסט, זו מילה קשה, קשה להגיד אותה. זאת אומרת, היא מרדימה. אני תמיד התפלאתי איך המרדימים האלה כל כך מחייבים מחירים גבוהים. אלפי דולרים על הזריקה רק. הם באים, שתי דקות, נותנים את הזריקה, אלפי דולרים הם שולחים לך חשבון. אז הייתי חייב לברר את הסוגיה, התחלתי לשאול אותה שאלות. שהתברר לי קודם כל כמה הם לומדים, כמה הם השקיעו בשביל להיות, כמה הם משלמים ביטוח. אין לכם מושג כמה סוגי אנשים שונים יש. לא כל אחד יכול לקבל את אותו מינון. זה יותר קשה מהניתוח. העבודה שלה יותר קשה מהרופא המנתח. והם, אתה יודע, מסתכלים על, בא, נתן זריקה והלך. יש כל מיני מקרים של לב, שהבן אדם לוקח כזאת תרופה, וצריך לזהר, ואיפה, דברים נוראים. אני אומר לכם. אז פתאום התחלתי להעריך אותה, מסכנים. לא מתייחסים. זה היה האיש הזה. אבל היה שם אחד שהיה הרופא של מנחם בגין, עליו השלום. בגין, ראש הממשלה. היה הרופא האישי שלו, בחור ממוצא צרפתי, הוא חי פה באמריקה, נשוי לאיזה פסיכולוגית אחת, גם כן צרפתייה. נפטר צרפתי לשניהם, אנשים מאוד חכמים, מדברים צרפתית, אנגלית, עברית, שוטף. שניהם, האישה מוסרת שיעורים ביהדות. בקיצור, הוא התחיל לספר לי, אז אתה יודע, אני מתחילים לפתח שיחה בהפסקות, מספר לי על בגין. הוא אומר, בפעם הראשונה שהבהילו אותי לבדוק אותו, נתתי לו מקסימום חודש לחיות. בדקתי את כל הנתונים שלו, לחץ דם, זה, קולסטרול, כל מה שבודקים, סוכר, זה. אמרתי, זה אם יחיה חודש, זה גם נס. הרי הבריאות שלו הייתה נוראית. 15 שנה הוא החזיק. אחרי האקזמיניישן שלי, אחרי האבחון, עוד 15 שנה הוא חי. מספר שהוא היה אדם ענב ונחמד וחביב. גם שמעתי שהוא היה שומר שבת, בגין. אוכל כשר, שומר שבת. הרי בנאומים שלו תמיד הוא ציטט פסוקים מתהילים. הוא הרבה הביא דברים מפסוקים. בקיצור, זה היה הוא. טוב, אז עכשיו עבד, הוא לא שילם. מה עושים? מוכרים אותו, משלמים. או שהעבד הזה הולך ומוכר את עצמו לעבד. אין לו, איך אומרים? כמו בארץ, אדם שמשתחרר מהצבא, אין לו ביטחון לצאת לאזרחות. אין עבודות, מצב קשה, אומר יאללה, אני אחתום קבע. לא, יתנו לי, לפחות יש לי אוכל, מקום לישון. הרבה חותמים קבע, לא בגלל שאוהבים את הצבא. שונאים את התנאים בצבא, אבל מה עכשיו אני אעשה? מה? אין עבודות עד שאני אמצא עבודה, יאללה, לפחות פה יש לי מזכורת, יש לי מכונית ככה, על חשבון הצבא, כן? אם בגפו יצא, יבוא, בגפו יצא. אם הוא בא לבד, יוצא לבד, כן? אני רק עובר על זה ברפרוף, יש פה על כל דבר ודבר עמודים שלמים של דינים והלכות, כן? אם בעל אישה הוא ויצא אשתו אמו, אז האישה נקלעה לסיטואציה, למה יש לה בעל גנב, מה היא תעשה? אולי גם יש לה חלק בזה, למה לא מנעת ממנו, כן? בקיצור, ממשיכים הלאה. ואם אמור יאמר העבד, אהבתי את אדוני, אני אוהב את אדוני, לא רוצה לצאת לחופשי. תשאירו אותי פה, זה מתי? אחרי 7 שנים נגמרו. עכשיו הוא לא רוצה לצאת לאזרחות. הוא אומר, אני רוצה להישאר אצלך עבד, להיות עבד, אז הוא נשאר עבד לעולם. מה זה לעולם? כל מקום שכתוב בתורה לצמיתות לעולם זה 50 שנה מקסימום, יובל. עד שנת היובל. אבל שנת היובל לא חייב שיהיה בעוד 50 שנה. יכול להיות שאתה עכשיו כבר 30 שנה לתוך הסיסטם. אז זה רק עוד 20 שנה. אם עוד שנתיים יהיה שנת יובל, אז זה רק שנתיים. ביובל משתחררים כל העבדים וכל הקרקעות. גם אם מכרת קרקע בכסף מלא, והבן אדם נטע שם ובנה הכל, ביובל, הכל חוזר. זה מהפלא פלאים. אז הוא אומר, לא יצא חופשי. אז מה עושים? לוקחים אותו לדלת, אני מקצר, אני ממש רק רוצה שנגיע לנקודות. רוצעים לו, כמו היום בימינו שמים עגילים,
אז רוצים לו, עושים לו סימן באוזן, ליד המזוזה, רוצים את אוזנו, ועכשיו הסימן הזה, כולם רואים שזה עבד שעכשיו יהיה עבד לעולם. עכשיו למה, שואלים חזל, למה רוצים לו את האוזן? אוזן שלא שמע, בהר סיני לא תגנוב, בעשרת הדיברות, האמת, עשרת הדיברות, לא תגנוב שכתוב בעשרת הדיברות, זה לא מדובר על כסף. שם זה קטגוריה של נפשות, לא תגנוב, הכוונה לא לחטוף אנשים, לא לגנוב אנשים תמורת כופר, שומעים? אבל שאר המקומות שכתוב בתורה לא תגנוב, זה מדובר על כסף, גזל וגניבה, שיש הבדל ביניהם, גנב וגזלן, כן? גזלן זה גונב בפנים שלך, הוא לא משלם כפל, אבל גנב שבא במחתרת וגונב, אחד כזה אם תופסים אותו משלם כפל, אבל אם הוא עשה תשובה והוא מחזיר את החפץ, לוקחים את זה ממנו ואין עליו כנסות וריביות וכל הדברים שיש היום בימינו. למה? כדי לעודד אותו לחזור בתשובה, כן? שיעשה תשובה, אדרבה, אבל אחרי שתפסו אותך, אתה משלם כפל, כן? שלא לדבר על הבושות גם, שכל העולם מגלה מי אתה, ואז תאמינו לי, הנזק האמיתי שלהם אז בזמנם, שאז היה בושה גדולה להיות רשע. לא כמו היום. היום תופסים גנב, שבוע יש לו קצת בושות, חוזר לשגרה, מקבלים אותו, מקבל חזרת הכיסא שלו בכנסת, הכל חזר לזה, כן? לא יאומן מה שקורה פה היום. אבל פעם, גם אמרנו, עוד אחת שמו עליך עוד קלון, נגמר הסיפור. אישה שיצאה עליה שמועה שהיא נסתרה עם גבר באיזה חדר. לא יודעים שהיא לא בתולה. לא, כלום, היא לבושה 100% כמו רבנית. רק ראו שהיא ענתה איזה 5 דקות בתוך חדר נעול עם איזה מישהו. והיצאה כל כרגיל, ואולי באמת זה סתם היה ענייני עבודה ודיברו על המשרד וזה. אף אחד כבר לא רוצה להתחתן איתה אחת כזאת. אפילו בעלה לא רוצה להישאר איתה. העולם התשתנה לגמרי היום. כל הפקרות היום. היום אישה נשואה, איזה חמוד אתה, מה, ליד בעלה. לא אכפת לה מצלמת וידאו, חתונה, מצלמים, נשק את ההוא, נשק את הזה, הערבי בא, מביא וויסקי, אחמד, מה, איזה חמוד אתה. לא, עובדים שום דיימן. זה המצב היום. בקיצור, אני מדלג הלאה. פה מתחילים כל העניינים האלה של דיני נזקים. מכה איש ומת, מות יומת. אז רוצח, הורגים אותו, כן? אחר כך, על איזה סוג של רוצח מדובר? תראו, זה דבר מאוד מעניין. כתוב כאן, וכי אזיד איש על רעהו. במזיד, לא בשוגג. אם הרקת מישהו בשוגג, נפלת עליו והוא מת. אני יודע, זרקת איזה משהו לתוך הים, פתאום הוא הוציא את הראש. או זרקת חפץ מלמעלה, פתאום הוא הוציא את הראש. לא תכננת להרוג אותו, זה שוגג. זה הולך לעיר מקלט אחד כזה. עד שהכהן הגדול מת, הוא שם. כן, למה? הכהן הגדול כביכול אשם. למה? כי אתה, הכהן הגדול, בתפילה שלך, היה לך כוח למנוע את כל האסונות האלה. זה שיש אסונות, אתה שותף לזה. תראו מה זה כוח של תפילה של כהן גדול. לכן, אנשים של הכהן הגדול היו רצות לכל הרוצחים, אני מדבר על רוצחים בשוגג, כל אלה שנמצאים בעיר מקלט ומבשלות להם אוכל, ומתחננות אליהם, תעשה טוב, אל תתפללו שבעלי ימות. פעם בא לי איזה אחד, אומר לי, יש לי איזה חסיד אחד, אומר לי, הוא באותו יום שלימדו בשיעור לא לגנוב ולא להונות, כנראה הוא לא היה בישיבה באותו יום. אז הוא בא אליי, אומר לי, יש לי בשבילך יופי של עסקה. אני אומר לו, מה? הוא אומר, יש איזה זקן אצלנו בקהילה, שהוא רשום שהוא בן, לא זוכר, 68, 70, מבוגר, אבל באמת הוא 10 שנים יותר מבוגר. רק שהוא בא מאירופה, לא היה תעודות מסודרות, טעו בשם, בתאריך שלו טעו. אז שמו לו שהוא יותר צעיר 10 שנים. אז עכשיו הביטוח שלו עולה כך וכך $100 לחודש, נגיד $300 לחודש. אתה משלם כל חודש $300 על הפרימיום שלו. אתה יכול, אבל אתה עושה עליו ביטוח של $10 מיליון. מה? אז הוא אומר, תחשוב, אתה נגיד משלם עליו 5,000, 6,000 דולר בשנה על ביטוח חיים. אז שנה אחת הפסדת 5,000, שנה שנייה, אפילו 10 שנים הפסדת $50,000.
בסוף הוא מת, עד גיל אני חושב 80 ומשהו, שזה בעצם אצלו כביכול 80, ואז באמת הוא בפועל 90, הם לא יודעים את זה, כן? עכשיו שהוא מת, אתה מקבל עליו סכום. אז אמרתי לו, מה? הוא אומר, אני אמרתי לו, מה, אתה לא יודע שזה הונאה? אסור כזה דבר? הוא אומר לי, למה הונאה? הולכים לפי הניירות. אמרתי, כן, הניירות טעו, זה רמאות, מה? הם מסכימים לתת את הפוליסה הזאת, רק בתנאי שהוא בן 70, לא בן 80. יודעים שהוא ב-80 לא היו מוכנים בשביל $5,000 לחודש לבטח אותו. הרי הכל אצלם לפי סטטיסטיקות, זה קריטי ה-10 שנים האלה. אז הוא התחיל ככה להיות נבוך. הוא אומר לי, אתה יודע כמה אנשים ביטחתי על הזקן הזה? אמרתי לעצמי, תראה מה זה. מאות אנשים מתפללים יום יום שהזקן הזה ימות, והוא על אפם ועל חמתם לא רוצה למות. הרבה 80 ומשהו, מחכים הרבה שנים. אמרתי, הקדוש ברוך הוא יחזיק את הזקן הזה עוד 20 שנה, עד שיעברו, יש איזו נקודה שאתה מפסיד את כל הכסף, זה הרי אימור פה. אתה מגיע לגיל מסוים והוא נשאר חי, הלך כל מה ששילמת. אז אני אומר, אותו דבר הרופא, בא לו מנחם בגין, עליו השלום. אמר, אני נותן לו 30 יום, אבל מנחם בגין, אתה יודע, ראש ממשלה, היה צריכים אותו, יש מה, הוא החזיק אותו עוד 15 שנה, מעל למה שהיה צריך, למצבו. כנראה היו צריכים להחזיר את כל השטחים למצרים. התקיימה בנו הכללה, ונאספתם אל עריכם, בפרשת בחוקותיי. כתוב, שנאספתם אל עריכם, ולא יהיה שלום בארץ, ושכפתם דברים נוראים שם, תסתכלו בפרשת בחוקותיי. בקיצור, אז אנחנו ממשיכים פה עוד כמה דקות לפני שנסיים. אחר כך מדברים פה על כל הדינים שאם פצעת מישהו, השבטת אותו מעבודה, אז אתה צריך לשלם לו על ימי העבודה שהוא לא עובד. אם עשית אותו בעל מום, עכשיו המום הזה גרם לו שהוא לא יוכל יותר לעבוד במקצוע שלו, אז מעריכים כמה אתה צריך לשלם לו על המום שגרמת לו. אם עלה לו בתי חולים, רופאים, אתה צריך לשלם לו את הריפוי, ריפוי. אז יש לזה קטגוריות. חוץ מזה, כן, אז יש לך כמה קטגוריות שהוא צריך לשלם לו, על הפצע עצמו, על הכאבים, על האיסורים. זה קטגוריות שונות. איך כל דבר ודבר משלמים. אחר כך, התורה אומרת מה שבלבל את הערבים, מה כתוב? אם אסון יהיה ונתת נפש תחת נפש, עין תחת עין, שן תחת שן, יד תחת יד, רגל תחת רגל. הערבים הבינו את זה כפשוטו, למה אין להם תורה שבעל פה? אז בסעודיה אם אתה עושה איזה משהו, קורטים לך את היד. כן? אפילו באיראן, ילדים בני 7 שגנבו, שמים את היד שלהם על הרצפה ומביאים אוטו מסעית, עולה להם על היד, מועך להם את היד. שומעים איזה טמטום? התורה לא התכוונה באמת להרוג. אם עכשיו מישהו זרק אבן ברשלנות והוציא למישהו את העין, מה יעזור להוציא למישהו הזה גם כן את העין? מה יעזור? לא מדובר עכשיו שאדם בא עם סכין ותלש למישהו ככה את העין, זה כבר משהו אחר. אני מדבר עכשיו על אדם עשה, התרשם, זרק משהו, התפרע. בלי כוונה. בלי כוונה, לא רצה להוציא לו את העין, בום, הוציא לו את העין. מה עושה? הוא צריך לשלם פיצויים, הכל כסף, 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 כסף. כל מה שכתוב זה כסף פה. רק אין להם תורה שבעל פה, לא ראו מה זה תלמוד, משניות, מה ירד מהר סיני. אז הם מתרגמים את זה כפשוטו. אחר כך, אם יש לך עבד כנעני, עבד גוי, איך הוא משתחרר העבד כנעני הזה? אסור לשחרר אותו סתם, זה לא כמו עבד יהודי, אתה משחרר אותו אחרי 7 שנים, נותן לו פיצויים, מפנק אותו. העבד הזה הוא עבד, איך אומרים? כל עוד הוא נושם הוא עבד, רק מה? אם נכנסת לו אגרוף, שברת לו שיניים, או הוצאת לו עין, אוטומטית הוא משתחרר, בשן ועין, זה מאוד מעניין. זה, טוב, הלאה, נתקדם. עכשיו מדובר פה על דינים של בורות. כי יפתח איש בור, או יכרה איש בור, ולא יחסנו. בזמנם היו עושים בורות. למה היה צריך בורות? או שהיו ישנים בתוך זה בלילה, או שהיו מכניסים שם את הציוד, ומכסים את זה בינתיים, וחוזרים אחר כך ולוקחים את זה. או שהיו שמים שם מים לחבס, כל מיני דברים, או שהיו צריכים מקווה, כל היו עושים בורות.
סיבות, כל הזמן, היה לזה הרבה סיבות. עכשיו, אם אדם לא עושה בור ברשות הרבים, שהוא מסיים עם השימוש שלו, חייב חסות אותו, או מחזיר את החול, או שהוא לכל הפחות מחסה אותו בצורה שאף אחד לא ייפול. אם הוא לא נופל רשות הרבים, אז הוא חייב. אז אם מישהו נפל, כן? אז הוא צריך לפצות אותו על זה שהוא עשה בור. מאיזה עומק הוא מתחייב? 10 טפחים, ערך מטר. זה טפח. 10 טפחים. מה קורה אם הוא עשה בור 9 טפחים, והוא אמר, אוקיי, זה במסגרת החוק, זה מותר. 9 טפחים זה נגיד 90 סנטימטר. זה מותר. עד 10 טפחים מותר. ובא אחד ועשה עוד טפח. ונפל מישהו ומת. מי השם? הראשון, השני או שניהם? שניהם. השני השם בטח. הראשון. הראשון עשה 90%. אחרי רבים להטות כתוב, לא? מה הרוב? מי שישלים לנזק. הראשון לא עשה שום דבר נגד החוק. מה עשה? הוא ידע שיבוא איזה טיפש וישלים את זה לעוד אחד? זה שעשה את זה לעשרה נחשב, זה שסיים את העבודה נחשב שעשה את הכל. זה ככה גם במצוות, לא רק בעבירות. המצווה נקראת על שם זה שסיים אותה. רואים מזה הרבה, יש הרבה ראיות בתורה, שמי שסיים את המצווה, הקדוש ברוך הוא הכתיר את המצווה הזאת וקרא אותה על שמו. לכן אומרים, הוא מתחיל במצווה, אומרים לו גמור, אם לא תגמור, מה יצא לך מכל זה? נכון. תגמור את המצווה, תעשה כמו שצריך. טוב, עכשיו מדברים פה על דינים של שור שנוגח פעם ראשונה, שנייה, שלישית. מחלוקת אם מהפעם השלישית או מהפעם הרביעית הוא נחשב שור מועד שיש לו רקורד, עד אז הוא משלם הבעל הבית רק חצי מהנזק. מפה והלאה הוא משלם נזק שלם, הוא צריך לשמור עליו, כי זה שור, איך אומרים, מטורלל, הוא מסוכן השור הזה. אחר כך מדובר על גנב, זה דבר מעניין. הגנב בא עכשיו לגנוב, כי יגנוב איש שור עושה. שור עושה, זה הבדל גדול בין משקל של שור לסה, כן? הוא טווחו או מחרו, שחט אותו, עשה ממנו סטייקים ומחר אותו בשוק. הוא משלם פי 5, לא פי 2, בגלל שעשה ממנו ביזנס, רווח, שחט אותו, אוקיי. ואם זה צאן, פי 4, בסדר. עכשיו, אם במחתרת יימצא הגנב, שומעים? אם בא גנב אליך הביתה, להתקיף אותך באמצע הלילה, לגנוב לך מהבית, והרקת אותו, אתה פטור. הוא בא, הפתיע אותך, הוא יערוג אותך. מאיפה אני יודע למה הוא בא? לא מזמן עכשיו היה בארץ חוק, קראו לו חוק שי דרומי. שמעתם עליו או לא? כן. אתם לא יודעים מה הולך בארץ, אה? שי דרומי, אני יודע. שי דרומי, מי זה? זה מתנחל אחד. ערבי, קודם כל היה שם מכה שגונבים להם את הצון כל לילה. באים, גונבים להם את הצון. הערבים גונבים להם את הצון. עכשיו המשטרה הזה, מי רוצה להתעסק איתם אלה? אז... ככה כבר הפכו אותם להפקרות. נכנס לו איזה אחד ערבי לשם, הרג אותו. כל הארץ, דיונים, הצבעות, סקרים, ויכוחים, בתי משפט, בסוף, סוף, סוף, קיבלו טיפה שכל. אמרו שאם באת, חדרת לתוך מקום, אתה מתקיף באמצע הלילה, זה הגנה עצמית, והרג אותו, ועזבו אותו, שחררו אותו. ועכשיו החוק הזה נקרא על שמו, זכה עכשיו של ההיסטוריה של מדינת ישראל, יקראו לחוק הזה חוק שי דרומי. כן? גנב שגונב שהוא מחזיק את השה על הכתפיים שלו ורץ, יש לו יותר בושה מאחד שגונב שור והולך איתו ככה ברחוב, לא רואים עליו שהוא גנב. ההוא שיש לו יותר בושות הוא משלם פחות, שומעים? משלם פי 4. זה גונב, זה גנב שור, הוא משלם פי 5, כי לא היה לו בושה. זאת אומרת, רואים מפה שאפילו על הגנב הבזוי שהתבזה והייתה לו בושה, נגיד לחצי שעה, הקדוש ברוך הוא אמר, אני קצת מקל לו בעונש. למה? שמתביישים בעולם הזה, זה כבר מחפר על חלק מהאבונות. כתוב, עשה מצווה, עשה עבירה ומתבייש בה, מוכלים לו אבונותיו. אם הוא ממש מת מבושה, זה כבר התחלת המחילה. זה נמחק, זה ממרק. היום אין לאנשים בושה. אין בושה היום. היום תראה, אתה הולך למקומות, פתאום נכנס לך איזה בן אדם, דבר בטלפון, קול רם,
בתוך משרד של מישהו, הוא נכנס לרופא, מדבר, אין לו חשבון לאף אחד. עכשיו יש אנשים בהרצאות, מפריעים כל הזמן בהרצאות. אתה רואה כל הזמן, כל רגע הטלפון שלהם צלצל, והם לא מחבים אותו. מה, לא תקבל עוד דקה עוד טלפון? תכבד את הטלפון, לא. עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם. ויש כאלה גם עונים. באמצע. ויש כאלה רואים מצלמת וידאו, לא אכפת להם, עוברים עם הפנים במצלמה. זה מינימום של דרך ארץ, זה כבר לא מדבר על תורה, על יהדות, על צדיק רשע, אני לא מדבר על זה, כבר לא בן אדם. זה אין לו צלם אנוש בכלל אחד כזה. כי הרי כל גוי מטקסס, אפילו מזימבבואה, מבין את הדברים האלה. זה לא עכשיו איזה, מה, צריך להיות מחונך 20 שנה בישיבה כדי לדעת מינימום של דרך ארץ. בכלל, כל ההתנהגות הזאת זה נורא. אתה מסתכל על דברים, אתה עמום. כתוב, אסור ללמד תורה למי שאינו אגון. איך הוא יהיה אגון אם הוא לא למד תורה? מדובר על המינימום ההגינות המוסרית שזה כל בן אנוש מחויב בה. תורה, לא תורה, בלי כל קשר. נימוסים. נימוסים. עמידה בתור, בטראפיק. כל הדרך ארץ הזה שאני מדבר עליו, לא מדובר עכשיו על איזה, צריך להיות גאון. מי שלא אגון כתוב אסור למד אותו תורה. ומדובר פה על הגינות מוסרית שכל בן אנוש צריך להבין אותה. לא מדובר עכשיו, אמרתי לכם שישב למד פרקי אבות 20 שנה, אז עכשיו רק תתחיל למד אותו תורה. אלא מדובר על אדם שיש לו את ההגינות הבסיסית, וזה כל אדם מחויב בו. ואנחנו רואים בדורנו שלפעמים אנשים כבר איבדו את הבושה. איבדו את הבושה, צועקים, מגטפים, כללים ברחובות, גונבים בחנייה. לפעמים אתה בא למקום חנייה, אתה עומד ליד מקום חנייה, מחכה שיצאו. בפרצוף שלך בא מישהו, נכנס לפניך, כן. אין לי מי לדבר. עכשיו לדבר גם יתקרו אותך, כן? דברים נוראים, אתה מבין? מה שאתה לא יכול להאמין כזה דבר שיכול להיות. בארץ. לא רק בארץ, גם פה יש את הדברים האלה. אני פעם אחת באתי למקום של אנשים דתיים להתפלל בבית הכנסת, ואני עומד ליד מקום, ופעם איזה מישהו אחד, ומכנס במקום, מכנס לפניי. הוא מנצל את זה שאני, הוא חוסם אותי, זה שיוצא חוסם אותי, אני לא יכול ללכת רוורס, הוא בא מאחורה, נכנס. אז אני אומר לו, מה, אני עמדתי פה כמה דקות. אז הוא אומר לי, אני ממבר פה. מה הוא מתכוון? הוא חסיד ואני לא. אני בשבילו לא יהודי. הבנתם? כי אין לי איזה שני חוטים טיפשיים כאלה, נמשכים עד הרצפה. אז בגלל זה אני לא יהודי. אז מותר לו לבוא ולהיכנס. הבנתם? אחד כזה יכול להיכנס גן עדן? בחלומות של הסבתא שלו, הוא לא ייכנס. זה מה, איך אפשר להכניס אחד כזה, ברוטלי כזה? מה זה? כל ה... למד תורה, לא למד, נגיד שלמד, לא למד. הוא לא בן אדם בכלל. זה מקסיקני ממקסיקו לא היה עושה כזה דבר. אז מה זה כל התורה שלו? לפעמים במעשה קטן, אתה כבר רואה על האדם הזה שהוא רשע מרושע. אתה לא צריך לבדוק מי הוא, מה הוא. במעשה קטן רואים עליו, זה בן אדם בלי לב. אני רוצה לספר לכם מעשה שקרה השבוע. אני, תראו, אני לא מספר את הסיפורים האלה בשביל חס וחלילה להוציא לעז או שם רע, כנגד כמה פירות באושים האלה שאני מדבר עליהם, יש כנגדם אלפים שהם צדיקים ואנשים טובים, גם אצל החסידים, גם אצל הליטאים, גם אצל הספרדים, גם אצל תימנים. ברוך השם יש הרבה טובים. אני לא באתי לדבר על הטובים. אני בעיקר רוצה להבליט את השלילים, מה שצריך לתקן, כן? זה כל העניין בשבילנו להתעורר, ואנחנו כולנו נגועים בזה, כן? לפני, איזה יום היום? יום רביעי, לפני, לא אתמול, אתמול הייתי בפילדלפיה, שלשום בערב, בדיוק שחזרתי מלוס אנג'לס, שלשום בערב, בסביבות 6 בערב, באצלי במונסי, שזו עיירה חרדית, אין שם אף גוי ואף חילוני, דופק לי בדלת, הודי. זה כבר פחד. אחד, שחום, הודי, גוי. אז אשתי, אצלנו אפילו לא שואלה לי, אין כזה דבר לשאול מי זה. מי זה כבר יכול להיות? אחד השכנים, ילד, בא לשחק עם הילד, ילדה בא לשחק עם הבת שלי. זה, מה הולך שם? אשתי פותחת את הדלת, היא ראתה אותו, אתה יודע, זה רגע של בעלה. מי יודע, מחבל, משהו. סוף התברר מסכן שזה גוי נחמד, עובד לפרנסתו נהג מונית, אומר לי, איפה הילד? אני, אשתי מהר קרא לי, אני הייתי בדיוק בחדר לימוד, זה ממש קרוב לדלת, אני מיד יוצא, אני אומר לו, אוקיי, כן, אני יכול לעזור לך? הוא אומר לי, איפה הילד?
אני אומר לו, איזה ילד? הוא אומר, מה? אני עכשיו הבאתי מברוקלין ילד לפה, נסיעה במונית, יצאה 120 דולר המונית, זה שעתיים נסיעה, 120 דולר, הוא אמר לי, חכה פה, אני נכנס לבית להביא כסף, אתה רוצה איזה בקבוק קולה, מים, להביא לך? אמרתי לו, לא, תודה. ראיתי אותו נכנס פה, הוא נכנס לדרייבוי שלי, חשבתי שאולי הכניסה היא מהשאר, אני לא יודע איפה הוא נכנס. הוא אמר, ואני עומד כבר בחוץ 10 דקות, והוא לא יוצא עם הכסף. עכשיו, אני, יש לי בן בישיבה. איך אומרים, ירד לי הלב, מי יודע, אם הבן שלי לא עשה כזה דבר. הכל כבר יכול להיות היום, הכל כבר יכול להיות בעולם הזה שאנחנו חיים בו. מהר אני מטלפן לברר שזה לא... אמרתי לו, חכה פה רגע, נראה מה, על מה אתה מדבר. עכשיו, הוא אומר לי, אמרתי לו, איך הילד נראה? הוא אומר לי, בן 17 בגובה שלי. אז נחלתי להירגע, למה הילד שלי רק בן 14, והוא לא מגיע לו אפילו לכתף. אז התחלתי לשאול אותו, איך הוא נראה, תאר אותו, אז הוא בכלל לא דומה. אז אני מעט לה מתחיל להירגע, אמרתי ליתר ביטחון, אני אתקשר לברר שהוא שם. התקשרתי, אמרו לי, כן, פה... אז נרגעתי. ברוך השם, זה לא הבן שלי. נו, בסדר, אז מה עלה עכשיו? זה אחד השכני, זה חילול השם. איך אני עכשיו מציל את המצב? אמרתי לו, תשמע, אתה רוצה, אם אתה רוצה, תכנס, תשב. אם לא, תשב באוטו. תן לי לעשות פה כמה טלפונים לשכנים, לראות מי זה, כי אין לנו פה ילד כזה. סכן הבן אדם, נסע שעתיים כלוך, עכשיו הוא צריך לחזור שעתיים חזור, דלק וטולים עולה לו מעל 50 דולר להגיע לפה, מהכיס. זה עוול שזועק לשמיים. ילד בן 17, מילא ילד בן 13 רק נהיה בר מצווה, עוד יש לו שכל של קוף לפעמים, עוד הוא לא מבין מה זה גזל, מה זה חילול השם, כבר בן 17. אז התקשרנו לשכנים, אין כמה כבר, גם השכנים שלי כולם רובם זקנים, אז אין להם ילדים בגיל כזה. אז חשבתי אחד במורד הרחוב המקביל, כאילו הוא חותך מהשיחים, מהעצים שמאחורה, והולך לרחוב הבא. התקשרנו לשם, אז האישה אמרה, בן שלי לא בבית, אבל מעניין, הוא התקשר, אמר שיש לו חום, שהוא רוצה לחזור היום הביתה. שומעים? מה נעשה? התורה אמרה, צריך לדון לכף זכות. אי אפשר לחשוד, נראה, זה נראה... הוא מתאר בדיוק את הילד הזה. הוא מתאר את הילד הזה, הילד הזה באמת צריך לבוא מברוקלין, הילד הזה התקשר לאמא שלו להגיד לה שיש לו חום, יש פה רק בעיה אחת בסיפור, הילד הזה אבא שלו עשיר, יש לו הרבה כסף, יהלומן עשיר, יש לו הרבה, אז מה זה בשבילו לשלם, בשביל למנוע כזה חילול השם? אבל מה נעשה? הוא לא נכנס הביתה. תבין, הרמומיים האלו, הוא כבר הלך כנראה להתחבא באיזשהו מקום, קודם כל לבדוק שהמונית הזאת נסעה, אחרי זה הוא יבוא הביתה, למה הוא יודע, אולי אני אכנס הביתה, פתאום ידפקו בדלת. שומעים? הנה הכרטיס שלו אצלי בכיס. אמרתי לו, תן את הטלפון שלך, אנחנו ננסה לראות מי זה הילד הזה. אתם שומעים? אנחנו ננסה לראות, הנה, הוא נתן לי שני כרטיסים, נדבקו לו. תראו, קאר סרוויס. הנה, מול העיניים שלכם. שומעים? זהו זה. בושה זה לא, בושה וחרפה, זה עוול שזועק לשמיים. הנה הכרטיס שלו עם המספר טלפון. עכשיו זה, אני ניסיתי לרקח את גודל הצרה, אמרתי לו, אני יכול להציע לך ארוחת ערב, לאכול, לשתות, משהו לדרך, עוגה, שתייה, הוא כל כך היה מצוברח המסכן הזה, שכבר לא היה רוצה כלום. אמרתי לו, אני מתבייש בשביל אותו אחד, אמרתי לו. איך ילדים טיפשים עושים כאלה דברים? הוא לא, אני אומר לכם, הוא היה ממלמל, לא היה יוצא לו מרוב כאב. זה לא יהודי שמבין בהשגחה שזה כפרת אבונות, שאפשר להגיד לו כפרת אבונות. מה תגיד לו? מה אני יכול, איך אני יכול לנחם את הגוי הזה? בשבילו זה סוף העולם. עכשיו 4 שעות לנסוע ולהפסיד 50 דולר להקיס, כל היום הוא נוסע להרוויח 100 דולר ביום, עוד בא לעבודה, עבד כל היום ועוד הפסיד בסוף 50 דולר. נורא. הוא אומר, it look like such a nice boy, אומר. You can't trust anyone today, אומר. הוא אומר לך בפנים, אני בטחתי בו רק בגלל שהוא יהודי עם כיפה. זה מה שהוא אומר לך, חביבי. איזה חילול השם, איזה... עכשיו הילד הזה, כמה הוא צריך להזיע כדי למחוק את האבון הזה, אין לכם מושג. זה דרך אגב, אבונות כאלה של חילול השם, הם לא נמחלים, תשמעו טוב, אם הוא חוזר על זה בתשובה ומתחרט, לא נמחל עדיין.
אם הוא מבקש כל יום שלוש פעמים בתפילה, חטאתי, עוויתי, פשעתי, עושה כל יום וידוי ומבקש סליחה בדמעות, מבקש מגש בחור רחמים, לא נמחל. שומעים? לא נמחל עדיין. אפילו החזיר לגוי את הכסף, שלח לו את זה עם מכתב התנצלות, עוד לא נמחל. הגיע יום כיפור, צעם שנה, שנתיים, חמש, עשר, עשרים, חמישים שנה יום כיפור, לא נמחל. שומעים מה זה? חילול השם? יום המוות נמחל. תראו רמב"ם הלכות תשובה, שזה מבוסס על דברי הגמרא. רק יום המוות, זה אחרי שעשה את כל מה שאמרתי. איסורים, זה כל, עבר עליו איסורים, הכל. בסוף נמחל ביום המוות, אם עשה את כל הדברים. אם לא עשה את אלה, אז מה יעזור לו יום המוות? כולם מתים בסוף, גם החתולים מתים. לא עוזר תענית, זה איסורים תענית. שום דבר לא עוזר לחילול השם, שום דבר, זה עבירה נוראית. בזוהר כתוב, יש שבעה מדורים בגיהנום, שבעה. הגרוע מכולם נקרא תחתית הארץ, זה התחתון מכל השבעה, אחד מתחת לשני. כל מדור זה מקום, לא עלינו, זה אושוויץ אחר. ושם מענישים את כל הרשעים בעונשים הכי קשים שאפשר לדמיין. אני לא רוצה אפילו להתחיל לתאר לכם את זה, מה הולך שם. שמה שראיתם בסרטים שחור לבן של השואה, מה עשו ליהודים עם כל הצער והכאב והתדהמה, איך יכול להיות כזה דבר, זה כעין וכאפס של העונשים של אלה שהולכים נגד התורה ועושים עבירות. זה כעין וכאפס. ממש, אני לא רוצה אפילו להגזים, אבל אני אומר לכם, זה כנגד זה, זה בכלל לא נחשב עונש לעומת מה שהולך שם. תארו לכם עד כדי כך איזה הבדלים יש. והמדור הכי גרוע, תחתית הארץ, מי נידון שם? איזה שלושה עבירות, איזה שלוש עבירות כל כך חמורות בעיני הבורא, שמי שנכנס למדור הזה, אתם יודעים מה כתוב שם? ושם נידונים כל אותם עזי פנים אשר לא שברו את ליבם בתשובה לפני אדונם הקדוש ברוך הוא. ומי הם השלושה האלה שנקראים עזי פנים? ומה שכתוב שם, ומי שנכנס למדור הזה אינו יוצא משם לעולם. שומעים? Forever. אין, אף פעם לא יוצא משם. לא יוצא משם. מה זה forever? 100 שנה לא מספיק? 500 שנה לא מספיק? כמה כבר פגמתי? כמה כבר הרגתי? כמה כבר עשיתי? 500 שנה איסורים לא מספיק? לא מתחיל אפילו. לעד ולעולמי עולמים, forever. נורא והיום. זוהר זה, זה לא צחוק. מי הם? מי הם אותה שלושה? מי הם? תשמעו טוב. שופך זרע לבטלה במזיד. מחלל שבת במזיד. יודע היום שבת וממשיך לנסוע במכונית והכל כרגיל אצלו. טלוויזיה, אורות, טלפונים, שום בעיה, מבשל, כל מה שצריך. עושה את כל העבירות, השם ירחם. והגרוע מכולם חילול השם. מה זה חילול השם? רואים אותו דתי, מגן דוד, כיפה, זקן, מדבר עברית, גונב בסופרמרקט, תפסו אותו. בא לדיוטי פרי, שם בזה משהו וזה, פתאום באים לו הבלשים, מצלמה אדונית, תן תפתח את התיק וכולם רואים. חילול השם. הוא יש לו, הוא לנלוד, הוא בא לבית של איזה דירה או בניין, הוא מקפיא את הקושים, באיזה שכונה של קושים שם, לא נותן להם חימום, חונק אותם עד הסוף, בסוף זה מגיע לעיתונים, פתאום תובעים אותו בית משפט והעיתונים עושים מזה חגיגה, תמונות שלו בכל העיתונים, איזה בושות לכל היהדות, זה עם הכיפה שלו, עם הכובע שלו, וכולם רואים אותו. אבל חילול השם יכול להיות גם אחד שנראה כמו חזיר, זה גם כן חילול השם, זה כל שנייה בחיים חילול השם. אני לא מדבר על אדם שלא אוכל כלום ויש לו נטייה גדולה להשמנה, מה יעשה מסכן? יש אנשים כמעט לא אוכלים ולא מורידים שום דבר, יש להם בעיה במטאבוליזם. אז מה זה בעל כוחו? זה אנוס, לא יכול, מה הוא יכול לעשות? אני מדבר על אדם שאוכל ארבע צלחות שולן שבת בבוקר, אחד לא מספיק לו. רק הוא גומר עוגת קצפת. עוד לא עבר כבר סעודה שלישית, 20 דגים מושנים, חלה שלמה הוא גומר. רק נגמרה השבת שעתיים, כבר מגיש, גומר מנה פיצה.
זה החיים שלו, כל היום אוכל וזולל וסובה. אחד כזה שנהיה כזה חבית. עכשיו מה קורה איתו? בקיץ הוא עולה באוטובוס, הוא נוטף זיעה, אתם יודעים, בלחות של בני ברק. זה סאונה הרי. אתה רק יוצא מהמקלחת כולך מים. עכשיו תאר לך שאתה 4 שעות, 5 שעות ברחובות עם סלים, עם תיקים, עם ספרים, ואתה עולה לאוטובוס, אתה מזיע עם כל הבגדים שלהם, עוד ג'קט ועוד וס ועוד אחד מעיל. נוטף ממנו טונות של מים, שזה מתייבש. זה כמו דג מלוח זה, הריח שיוצא. פעמים הם עושים איזה תנועה, אז עכשיו איך החילוני לא ישנה את הדת? אני שואל אתכם. איך החילוני לא ישנה את הדת? אתה מבין מה קורה פה? הוא רואה אותו כזה, וזה עכשיו גם יושב לידו באוטובוס, תופס לו חצי כיסא. זה חילון השם. מה אתם חושבים? גם יש חילונים כאלה. נכון, אבל חילונים אנחנו לא מצפים. מה אני מצפה ממנו? אני מצפה ממנו משהו בכלל. אחד שלא מכיר בבורא עולם, חי כמו בהמה, אין לו בכלל דין ודיין. מה? ואני יכול לצפות ממנו? מה אני אצפה ממנו? כל מה שהוא עושה זה בונוס. כל מה שהוא עושה, נתן צדקה, הפתעת חיי. קם באוטובוס לתת לאישה לשבת, הפתעת חיי. אל תביני לא נכון. אמרתי, יש חילונים שהם נולדים טובים. מטבעם טובים, מנומסים, כמה שהם רואים דברים לא טובים, עדיין מכבדים את הדעת והכל בסדר. בסדר, אני לא מדבר על אלה. מדבר על מה שאנחנו רואים היום בכל פינה ופינה. בטח שיש חילונים כאלה, אבל עליהם מה? העובדה, תסתכלי היום בארץ, שחילוני עושה עבירה, בקושי יש מגיבים. שרק חרדי עושה עבירה, אלפים של מגיבים נגד. עכשיו למה? למה? בגלל שממנו הם מצפים. החילוני מתעצבן שהחרדי עושה עבירה. אני אספר לכם, אני היה לי תלמיד אחד, שהיה לפני שחזר בתשובה, איך אומרים, בנדיט גדול הוא היה. גם הוא היה בדאי כזה, בריון, קוליאט גוליאט. אז הוא היה פעם עובד שומר ראש במועדון בתל אביב, אז כל מי שרק מפריע, שובר לו את העצמות, אגרופים, זה כזה טיפוס. אחר כך הוא עבד בחברה למובינג. היו גונבים מהאנשים, אתם יודעים מה זה מוברינג? זה הנוכלים הכי גדולים הרי. אתה רוצה להעביר בית מכאן לשם, אומרים לך $3,000. עד שהמיסו לך את כל הציור למסעית, עכשיו צריכים לפרוק את הציוד, אומרים לך, אנחנו צריכים עוד $7,000. מה? סגרנו 3, יש חוזה חתום. מה פתאום, אדוני? זה לא כולל שעות נוספות, זה היה עד שעה 5, כל הטייפים, קופסאות, טיפים כלול, זה לא כללנו, יש עכשיו ביטוח, ויש מס מסעית, סתם, מציעים לך סיפורים. עכשיו אתה אומר לו, אני לא מוכן. אומר לך, אדוני, אתה לא מוכן? אין בעיה, אנחנו מחזירים הכל. לא אכפת לנו, אנחנו לא פורקים כאן כלום. אין, לא פורקים. עד שלא תשלם במזומן, לא פורקים. ככה הם עושים. אז הוא היה עובד בכזו חברה, והוא היה בשליחות של הבוסים שלו, שני בוסים שלו, שותפים, הוא בשליחות הבוסים שלו, הוא זה שהיה עושה את כל המסע ומתן. כן? עד שהקדוש ברוך הוא גלגל להם שופט, שופט בבית משפט. שומעים? שופט מבית משפט, הם לא יודעים עכשיו, הוא לבוש אזרחי, מאיפה הם יודעים מי הוא? עושים לו את כל התרגיל הזה, הוא אין לו ברירה, הוא הולך מביא 10,000, זה היה מניו יורק לשיקגו. שופט שעבר לשיקגו, מניו יורק לשיקגו זה הרבה כסף, אז הכניסתי לו עוד $10,000. בבית מפואר כמו שלו, אומרים, שחטו אותו עד הסוף. לקח מהם קבלה, שילם להם הכל, שם עליהם את ה-FBI. שם עליהם את ה-FBI שנה, מקליטים אותם, מסריטים אותם, התקינו להם מצלמות נסתרות במסעיות. הבחור הזה, התלמיד שלי, שהיום הוא צדיק. אתם לא תכירו היום מה הוא היום, מה הוא היה, כן? היום הוא בעל חסד, רחמן, עוזר, משהו. כלל בן אדם אחר לגמרי, לא עומד, לא נוגע בנשים, לא פוגם בברית. איך אומרים, עשיו נהפך ליעקב. בקיצור, אז הוא בעצמו מספר עם חצי בושה כזאת, איך הוא היה. השופט, מסריטים אותם הכל, יום אחד עשו עליהם פשיטה, שני הבוסים שלו 14 שנה בכלא פדרלי, ולקחו להם את כל מה שהיה להם. הבתים, המכוניות, התכשיטים, הכל לקחו להם, לא השאירו להם חליפה אפילו. הכל יקלו להם. ברגע אחד נמחקו, כסף לאורך דין לא היה להם. ברוך השם. ברגע אחד, לא, שניהם, לא, אולי אחד ברח, אני יודע שהוא דיבר על בוס אחד 14 שנה. אני ראיתי אותו בארץ. אז שומעים? אז זה
זה העניין עכשיו, זה מה שקרה. עכשיו, מכל הסיפור הזה, איך הגענו לזה בכלל? איך הגענו עכשיו לשופט? כן, אבל איך הגענו לבחור? איך הגענו לבחור? אני מביא עניינים אחרים. כל עניין, עניין אחר. בואו נראה מישהו. על הגנבים. על הגנבים. על הגנבים זה היה לפני רבע שעה. טוב, מה היה איתו, הבן אדם הזה? הוא היה... חניה כשנכנס, ואז הגעת לעניין הזה. לא, הוא היה, אמרתי לכם, הוא היה שובר עצמות לאנשים, והיה עושה את כל הדברים האלה. אז אחד הדברים שהוא היה עושה, היה לי פעם רב, היינו קוראים לו מלך הרברסים. למה? הוא היה נותן שיעור גמרא, מתוך השיעור הזה הוא כבר שעתיים מספר לנו עכשיו סיפורים, זוהר, ארי, ככה, חומש, מדרשים. פתאום אחרי שעתיים הוא נעצר, נגמר לו כל הנאום. אז הוא אומר, איך הגענו לזה? עכשיו, אף אחד לא יודע, אנחנו ראש קרוב כולנו, כמה חודשים לומדים גברה רק. אז הוא היה ככה עושה, פתאום היה אומר, או, היה חוזר רברס את כל השיעור עד להתחלה. כי הרי הוא התחיל לפני שעתיים, והוא נתן לנו דרשה של שעתיים עכשיו, הוא נזכר מאיזה נושא הגענו לזה, הוא היה זוכר תמיד, אז היינו קוראים לו מלך הרברסים. אז אני קצת למדתי, מנו נזכרתי. מה רציתי לספר לכם על הבן אדם הזה? שהבן אדם הזה, שם אני אספר לך אחר כך מי זה. אמרתי לכם, היום הוא עוזר, מבשל, צדיק. אז הבן אדם הזה הוא בריא כזה, אני נותן לשם סימנים, שאולי הוא יתחיל לחשוב מי זה. בקיצור, הבן אדם הזה היה בעברו המקולקל, עובד בחנות של סרטי תועבה. עכשיו, הוא חילוני, סרטי תועבה. הוא עובד במנהטן, הוא עובד שם בדלפק, נכנסים כל הסוטים וכל המגעילים שיש באנושות, ושפתאום היה רואה אחד דתי, זקן וזה, שבא ככה התאווה שלו התגברה עליו, היה אומר לו, בוא אני אכניס אותך בפנים, אני אראה לך יש דברים מיוחדים. היה אכניס אותה בפנים, תופס לו את הזקן ואת הפאות, אומר לו, אם אתה לא מסתלק מפה אני הורג אותך עכשיו, שובר לך את העצמות. אז הוא היה נבעל, מה? באתי לקנות, מה אתה? איזה מין מוכר, מרביץ על הכוחות. אומר לו, יש לך 10 שניות, תסתלק, אם אתה עוד פעם תדרות, אתה לא מתבייש? אתה עם זקן, אתה נכנס לחנות כזאת? אז חלק מהם היה אומר לו, אז מה אתה פה? אם אתה כזה צדיק, למה אתה פה? בשביל להציל אנשים מתואבים כמוך, הוא היה צועק. למה סיפרתי לכם את כל זה? כי יש לך חילוני ששומע שחרדי עושה עבירה, זה צורם לו. מה זה הבלוף הזה? זקן, כובע, סטרים, חליפות, ובסוף אתה הולך למקומות כאלה. אבל כשהחילוני נכנס לשם, ביג דיל, מה, הוא כועס עליו? מה הוא ציפה ממנו? חילוני מצפה מחילוני? חילוני מצפה מעבד השם. מה, גם אתם כמונו? אז מה זה כל החזרה בתשובה הזאת, כל הנאומים היפים? גם אתם כמונו? אז לא נשאר כזה, נקרא חילול השם. יהי רצון שננצל מן החטא הזה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.